בעזרת השם <coughs> מתחילה שנה חדשה אז נתחיל קצת לראות ללמוד את החומש מתחילתו אבל היום הנקודה הראשונה נראה אה, עניין שבכלליות מכירים אותו ונראה קצת יותר בעומקו מה, מה העניין הזה שזה מובא בפרשת נוח כל הסיפור של מגדל בבל מה זה היה העניין של סיפור של אה, מגדל בבל ובעיקר לדעת שיש לזה הרבה השלכות ונפקמינה עד, עד ימינו ובעזרת השם עד בית משיח צדקנו ממש בקרוב התורה לקראת סוף פרשת נוח מספר לנו את העניין שהיה במי, בבבל ומתחילה להגיד כך ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים אז מה זה דברים אחדים בפשטות יש כמה פירושים, פשטות דברים אחדים, דיבורים חדים, ככה חז"ל דורשים, כנגד הקדוש ברוך הוא. יש פה משהו כנגד הקדוש ברוך הוא. אבל לפני זה, בוא נשים לב מה שכתוב פה, והיא כל הארץ שפה אחת. זאת אומרת שעד הסיפור, עד העניין של מגדל בבל, שמגדל בבל היה אלף תשע מאות אלפיים שנה אחרי בריאת העולם. זאת אומרת, כל האלפיים שנה הראשונות של העולם, והיה כל הארץ שפה אחת? הכל היה רק, דיברו רק בלשון אחת. רק מתקופת בבל, מה, מהעניין של מגדל בבל, כתוב אחר כך שהשם אמר אם הכל יהיה עם אחד שפה אחת, תהיה פה בלאגן, אבא נרדה ונבלה שם שפתם. ואז בעצם נוצרו ונולדו השפות האחרות. אבל עד אז, אלפיים שנה, בעצם הייתה שפה אחת רק, דיברו רק בשפה אחת. שאלה שמיד מתעוררת, באיזה שפה דיברו? כל, ה, כל האנושות דיברה בשפה רב, באיזה, באיזה שפה הם דיברו? רש"י אומר בלשון הקודש. מה זה לשון הקודש? לשון הקודש זה השפה שאנחנו מדברים. מה שאנחנו היום קוראים עברית זה לשון הקודש. באמת כל העולם דיבר למעשה בלשון הקודש. אומר המדרש למה? למה דיברו כולם בלשון הקודש? מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בלשון הקודש. מכיוון שהוא ברא את העולם בלשון הקודש, לכן היה מוטבע בכל, בכל הבני אדם לדבר בלשון הקודש. מאיפה, מה הכוונה הוא ברא את העולם בלשון הקודש? הכוונה באיזה דרך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הוא חשב, רצה, עשה משהו. התורה אומרת לנו איך הוא ברא את העולם ויאמר אלוקים מאיוב ויהי אור ויאמר אלוקים יהיה רקיע מפריד בין מים למים ויהי רקיע אז הדיבור, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במאמרות זה העשר מאמרות שכתוב בפרקי אבות אז הוא ברא את העולם למעשה בדיבור לכן חז"ל שואלים כשהוא ברא את העולם באיזה שפה הוא דיבר אם הוא, דיבר, אם הוא אמר דיבור אז צריך לדעת איזה שפה לשון הקודש כשהוא דיבר הוא דיבר בעברית למעשה זה לא כל כך קשור לנושא שלנו רק אמר רצינו להגיד פה נקודה מאוד מעניינת יש אחד מגדולי ישראל לפני 250 שנה בערך רבי יונתן נייפשיץ הוא כותב בספרו דבר מאוד מעניין אומר רבי יונתן נייפשיץ אומר בנפש כל בני אדם מוטבע לשון הקודש ואם תיקח, תינוק, אומר, ואם תיקח תינוק ובמשך שבע שנים לא תדבר איתו שום דבר הוא לא, הוא לא, הוא לא ישמע שום דבר, הוא לא, לא תדבר איתו שום דבר ואחרי שבע שנים פתאום הוא יתחיל לדבר ולא משנה יהודי, גוי, אמריקאי, רוסי, תאילנדי הוא יתחיל לדבר בלשון הקודש כל תינוק בעולם אם לא ילמדו אותו שפה ידבר בלשון הקודש למה? כי זה מוטבע בתוכנו אז זה נקודה, זה אמרנו את זה כמאמר מוסגר על הנושא שלנו. אבל יש פה שאלה גדולה, מה בעצם, בעצם, מה הם רצו? מה, אותו תקופה, מה, מה בעצם הם רצו? יש גם לדעת שכל הסיפור הזה היה בזמן אברהם אבינו, בזמן כל המאורעות של מגדל בבל, אברהם אבינו היה בן 48, לדעת את זה. כנגדו מי עומד כנגדו תמיד כשיש צדיק גדול כנגדו חייב להיות מישהו מהצד, מהצד של היצרה מסית ראחה מי עומד כנגדו למעשה בסית ראחה נמרוד הוא המלך המנהיג של כל העולם באותה תקופה וכתוב ואי בנוסם מקדם וימצאו בקעה בארץ שנהר וישבו שמה זאת אומרת כל הסיפור מתקיים במקום שנקרא בקעת שנהר ארץ שנהר בקעת שנהר מה זה המקום הזה הלכה למעשה איפה זה בעצם נמצא המקום הזה? המקום הזה נמצא היום למעשה זה בבל וזה למעשה נמצא בעיראק עיראק של היום האזור של בגדד היום זה בקעת שינר. זאת אומרת כל הסיפור של מגדל בבל זה בעיראק של, בעיראק של היום יש לזה השלכות לדבר הזה ואז כתוב ויאמרו אבא נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים ונעשה לנו שם פן נפוץ על כל הארץ <coughs> הם עושים מגדל קודם כל צריך לדעת שמעתי הרבה פעמים מהרב ברלנד שליטא שאמר שכל הגאווה וההתפארות בטכנולוגיה שלנו היום זה, זה, זה ירידת הדורות. פעם היה להם טכנולוגיה הרבה הרבה יותר מאשר בתקופתנו. בזמן, בתקופות האלה עד, עד אחרי חורבן בית ראשון אז הטכנולוגיה בעולם הייתה פי אלף אלפים יותר משוכללת מהיום. אומר המדרש הם עשו מגדל. מה, קודם כל מה היה הגובה של המגדל? כמה המגדל היה גבוה? כתוב במדרש רבה שבע מיל. אתם יודעים מה זה שבע מיל? שבע מיל זה בערך עשרה קילומטר. זאת אומרת זה עשרת אלפים מטר. לראות היום את הירידה של הטכנולוגיה, אז היום כמה, כמה, מה הבניין הכי גבוה היום בעולם שהם הצליחו לבנות? יש מקום בדובאי הם בנו אה, בניין של שמונה מאות מטר. וכל העולם מתפאר בשמונה מאות מטר. זה אפילו לא עשירית ממגדל בבל. אז טוב זה ירידת הדורות זה מה שנקרא ירידת הדורות לא, הם לא יודעים לבנות בכלל הם לא חושבים שהם מאוד משוכללים אז המגדל המגד... <coughs> בבל היה ככה קר... מובא שבע מיל זה בערך עשרת אלפים מטר ונעשה לנו שם פן עפוץ בארץ וראשו בשמיים זה צריך להבין בעצם מה הם רצו בכלל מה הייתה מטרתם של, של ה... אלה שבנו את מגדל בבל ומה עם הסיבה שהם כל כך טרחו זה, זה היה, הם עבדו במסירות נפש גדולה מאוד. הוא מוסיף על מה שכתוב בתורה, המדרש, ורק נציין שהמדרש זה תורה שבעל פה. מה שכתוב במדרש זה משה קיבל בסיני רק בעל פה, וחז'לכה ק... רשמו את זה. אבל מובא במדרש, מובא במדרש, הם, הם בנו את, את הבניין הזה. זה צריך להיות טכנולוגיה מאוד מתקדמת, הם בנו את הבניין הזה. בראש הבניין למעלה היה דמות, עשו דמות של לוחם עם חרב בידו ועומד על המגדל, זה היה בעשרת אלפים מטר, עומד, עומד עם, ה עם החרב ביד שלו. אומרים, אומרים חז"ל, מה, פסד, מה, מה רציתם, מה עשיתם שם? מה זה אנדרטה? זכר לאחד הלוחמים ש מהצבא של נמרוד שנהרג באחד המלחמות? מה זה כל הסיפור הזה? אומר המדרש לא. הם עשו את כל זה כדי להילחם בקדוש ברוך הוא. ככה מובא במדרש רבה, הם, הם רצו להילחם בקדוש ברוך הוא. שואל, שואל אחד מהמפרשים של המדרש, הפירוש נקרא יפה תואר, זה אחד מהמפרשים של, של המדרש, הוא שואל, וכי היו כאלה שוטים, האנשי דור המגדל בבל, היו כאלה שוטים שאם הם יעשו פסל עם חרב ביד, בזה יהיה איזה מלחמה עם הקדוש ברוך הוא? ואחרי עד כדי כך הם היו טיפשים ושוטים, אז... אומר לא, צריך לדעת שיש פה דבר מאוד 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 עמוק. הם כיוונו פה למעשה עשו את כל הבניין עשו את כל הפסל הזה להגיע להסכם עם הקדוש ברוך הוא הם האמינו שיש כזה הסכם בעולם ותכף נראה גם למה הם האמינו בזה שיש כזה הסכם בעולם ומה ההסכם השמיים שמיים לשם והארץ נתן לבני אדם אומר המדרש אמרו לקדוש ברוך הוא הרי יש לך עולמות רוחניים עליונים נכון שב שמה אל תתערב בעניינים שלנו אנחנו פה אתה שם אל תתערב פה אתה מאיפה תחיו איך תתקיימו מאיפה השפע שלכם הרי אם אתם מאמינים בכל הפריטים האלה אתם מאמינים בקדוש ברוך הוא אז איך יהיה קיום העולם אם אתם מרחיקים את הקדוש ברוך הוא מהעולם אומר אומר המדרש למעשה לא זה לא המדרש זה אומר רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא ליקוטי תורה הוא אומר הם ידעו שמות קדושה הם ידעו להשביע מלאכים והם אמרו לקדוש ברוך הוא אנחנו נדאג לשפע שלנו למה אנחנו יודעים שמות קדושה אנחנו יודעים יודעים איך להוריד שפע אנחנו נעשה כל מיני תרגילים עבודות של עבודה זרה נשתמש בשמות קדושה ירד כל השפע לעולם אנחנו רק אומרים לך אתה אל תתערב אתה שב בשמיים אנחנו פה מתנהג בארץ אנחנו כבר נקבע את החיים שלנו לא רוצים את ההתערבות שלך מה הם רוצים בעצם להשיג הם רוצים להשיג זה נקרא סילוק השכינה מהעולם סילוק שם הוויה אין פה לא בעולם שלנו יו תקי ואף אין בעולם שלנו יו תקי זה צריך להבין מה מה על מה ולמה הם רוצים את כל זה למה הם בעצם מה הפנימיות של הכוונה שלהם שהם הגיעו למצב כזה שהתורה מספרת לנו סיפור שלם שבאמת ההשלכה שלנו ההשלכה של הסיפור הזה זה עד ימינו ועד ביד משיח צדקנו של כל זה מה הם רצו אומר, אומר, אומר הבן נוהרי הקדוש בספר הזה ליקוטי תורה הם ראו שיש להם דרכים להוריד שפע למה יש להם דרכים להוריד שפע? כי הקדוש ברוך הוא נתן להם את הדרכים האלה הוא לימד אדם הראשון היה בגן עדן נזכור שזה לא הרבה אחרי אדם הראשון כל זה הוא העביר את זה מדור לדור בתקופה הזאת עדיין נוח חי שם וחם ויפת חיים זאת אומרת אנשים נוח ראה את אדם הראשון מי שראה את אדם הראשון חי איתם בתקופה הם ידעו שמות קדושה, הם ידעו איך לפעול עם מלאכים, ידעו להוריד שפע, הם אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו נוריד שפע, אל תפריע, אל תתערב אצלנו, אל תתערב, לא רוצים פה איזה מבול, שיבוא עוד פעם מבול, תכעס על העולם, עזוב אותנו, תשב בשמיים, אנחנו פה. אומר הבן נהרי, וכל זה למה? אומר, כי הם לא רצו לתת דין וחשבון ולקבל מלכות של הקדוש ברוך הוא עליהם. באיזה נקודה אתם לא רוצים לקבל? אומר, אומר הבן נהרי הקדוש, לכל אדם, זה אנחנו רואים את זה כבר מפרשת בראשית, מה זאת אומרת מפרשת בראשית? ארבע שעות אחרי שהאדם הראשון נברא, כבר רואים את הסיפור הזה, יש תאוות בעולם הזה, יש תאוות, יש מידות, האדם, בני האדם, שלא זוכים לקבל את ה... המ... להתחבר עם הקדוש ברוך הוא לא רוצים שהקדוש ברוך הוא ביי, יגיד להם שום דבר תן לנו את התאוות שלנו אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים עם התאוות שלנו אל תתערב בזה אל תתערב בדבר הזה מה כתוב אתה השחטת את העולם בדור, בדור המבול ודרך אגב זה היה 250 שנה אחרי המבול זאת אומרת, העולם זוכר טוב טוב את העניין של המבול בגלל שהשחית כל בשר את דרכו על הארץ ופגמו וקלקלו בסדר אתה יודע מה אז זה אנחנו שב למעלה ואל תתערב לנו הפרדה לעשות פירוד והם האמינו שיש כזה דבר שיש כזאת מציאות למעשה אם נתבונן בזה הרי אדם שיש לו קצת אמונה קצת יראת שמיים יודע וכי אפשר להפריד את העולם מהקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם בעצם בשביל העבודה הזאת כנגד התאוות כנגד המידות הלא טובות וכן הלאה אנחנו יודעים את זה אנחנו מבינים את זה אבל צריך לדעת יש כוח יש כזה כוח בטומאה שמאמין שיש כזה אפשרות של פירוד, שה... שמסלקים את הקדוש ברוך הוא מן העולם והעולם מתנהל איך שהוא רוצה והכל הפקרות, הפקרות של מידות מושחתות של תאוות ממון, של גאווה, של ניאוף, נעשה מה שאנחנו רוצים ואין דין וחשבון. בטומאי יש כוח, יש כזה מחשבה, אמונה, שבאמת זה אפשרי הדבר הזה לכן כל מה שעושים השם מגדל בבל זה שהם מאמינים שבאמת אפשר לעשות את הפירוד הזה ואת ההפרדה הזאת מכוח זה הם פועלים ובאמת כל כוחות עשית רעך עד שיבוא משיח צדקנו פועלים בדרך הזאת יש היום אנשים בעולם שבאמת מאמינים שאפשר לסלק את הקדוש ברוך הוא ולצערם אנחנו מפריעים להם כל אדם ששומע תורה ומצוות מפריע להם זה מבלבל אותם אבל באמת זה שיש טעויות כאלה בעולם זה, זה העניין של העולם זה לא כל כך העניין שלנו רק אנחנו צריכים לדעת שכל מה שקורה בעולם קורה גם בתוכנו יש פסוק בנביא את העולם נתן בליבם כל מה שיש בכדור הארץ נמצא בלב של כל אחד מאיתנו יש לנו לב קטן שמכיל את כל כדור הארץ כל הכוחות כל המאורעות שקורים בעולם קורים בתוך בתוך הלב שלנו ברגע שאנחנו מתקנים את הלב אנחנו גם מתקנים את העולם בזכות זה אבל גם לנו יש את היצר הרע הזה ויש לנו יצר רע, זה יצר רע, הוא, הוא יודע שהוא לא יכול לבוא להגיד לנו את זה בצורה מפורשת, באדיה, בגלוי, לכן הוא בא והוא לוחש לנו את זה באוזן, צריך לדעת, יש מי שמכיר קצת, טיפה ראה פעם איזה מאמר ברפואה, מבנה המוח, יש מוח ימיני ויש מוח שמאלי, במוח הימני יושב התורה, יושבת התורה, יושב הצדיק והם נותן לנו עצות, במוח השמאלי יושב שם איזה אפיפיור קטן, וכל היום רק לוחש לנו את העניין שלו, הוא אומר לנו תעבוד זה דבר טוב, תדע לך אתה חייב את זה, זה אי אפשר לחיות בלי זה, זה מקשקשים פה, זה אין כזה דבר, ומה מה יזיק קצת אם יהיה לי מיליון, מיליון דולר בעובר ושב, איפה כתוב שזה אסור, את מישהו מכיר בתרי"ג מצוות או בשולחן ערוך שכתוב שאסור שיהיה מיליון דולר בזה, גאווה, גאווה זה קצת אחרת כי באמת כן, כן זה מפורש בתורה שגאווה זה דבר לא טוב אבל מי אמר שמה שאני מתכוון עכשיו זה גאווה זה לא גאווה זה שעכשיו יודעים ממני ושומעים את החוכמה שלי או את הכישרונות שלי אני לא עושה את זה בשביל הגאווה אני עושה את זה בשביל לזכות את עם ישראל שעם ישראל ידעו זה הזכות של עם ישראל שידעו מי יש בדור הזה ככה אם אני אהיה רק בעצנא לכת אז לא ידעו יפסידו לא ידעו מי אני ואז, אז זה כל זה זה הלחישות שבאים מהמקום מה, מה הזה ברומי זה נקרא האפיפיור שיושב בתוכנו היום יש אפיפיור בלבן, אפיפיור שחור אתם יודעים מה זה אפיפיור שחור זה מושג שלהם זה לא מושג שלנו זה הנחש בעצמו יושב ולוחש לנו לחישות ולוחש לנו וזה למעשה הכל כל השורש והמקור זה הכל זה מגדל בבל לכן אומר מדרש רבה נקודה מעניינת שהקדוש ברוך הוא פיזר אותם בלבל את השפות ופיזר אותם בעולם מה קרה למגדל עצמו המגדל עצמו מה קרה אומר המדרש שליש נשרף שליש שקע באדמה ושליש נשאר עד היום אבל אם נסער עכשיו לבגדן מישהו יראה אתם שאריות של מגדל בבל אין אין כזה דבר אף אחד לא יודע השליש שנשאר הוא נשאר מבחינה רוחנית מבחינה רוחנית הוא נשאר עד היום כדי לפתות אותנו בעצם להכניס לנו בתוך הלב את הנקודה הזאת להגיד לקדוש ברוך הוא תשמע אתה יודע מה יש שעות ביום שאני מוכן להיות איתך בקשר יש שעות ביום שאני מבקש ממך אל תטריד אותי בבקשה תן לי לחיות את החיים שלי בשקט אני רוצה עכשיו ללכת לאיזשהו מקום לעשות משהו בבקשה אל תתערב אבל שימו לב אנחנו, אנחנו מקבלים אנחנו חיים ככה יש שעות שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא אל תבוא אל תתערב עכשיו מה זאת אומרת אז איפה, מה, מה אתה מצפה שהקדוש ברוך הוא יעשה השמיים שמיים לשם הארץ נתן לבני אדם. שב, תת, תתעסק קצת עם מלאכים עכשיו. עוד כמה שעות אחרי שאני אעשה את מה שאני רוצה, אני, נחזור להיות בקשר. נחזור להתקשרות בינינו. זה מגדל בבל שנמצא בתוכנו. נמצא בתוכנו. ובאמת, מה העבודה שלנו כנגד זה? מה, מה העבודה שלנו כנגד זה? בשעה שהקדוש ברוך הוא העניש את הדם הראשון, אז הוא אמר לו, כי עפר אתה ואל עפרת שוב. צריך לדעת שזה סוד. זה סוד, סוד אל עפר תשוב, מה שהעבודה שלנו בנקודה הזאת. כשהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון כי אל עפר תשוב, הוא לא התכוון להגיד לו רק כפשוטו, שהמיטה מזככת וחוזרים באמת למציאות של העפר, זה, זה נכון, זה לא, אבל יש בזה עוד רובדים. כתוב, הזוהר הקדוש אומר, דבר ידוע, הקדוש ברוך הוא ברא בעולם הגשמי ארבע יסודות, אש, רוח, מים ועפר. הארבע יסודות שיש בעולמנו הגשמי יש להם שורש במידות הרוחניות וזה הרבה הזוהר ועוד הרבה ספרים כותבים את היסודות האלה. כל, כל יסוד גשמי יש לו שורש של מידות רוחניות העיקר של התיקון זה כי אפרת ואל אבל אתה שוב זה העיקר, העיקר של התיקון למעשה נסביר קצת מה הכוונה מה עומק הפנימיות של הדבר הזה מידת העפר זה נקרא מידת ההכנעה וההתבטלות לכן זה או המלכות הזוהר קורא לזה מידת המלכות שמהותה בעצם ההכנעה וההתבטלות לכל אדם יש מידת עפר בפרט בדורות שלנו הדורות שלנו המאוד מאוד שייכים למידת העפר כי לפני ביאת משיח צדקנו אחד המידות שאנחנו בעיקר אולי המידה שבעיקר צריך לעסוק בתיקונה זה, זה המידה הזאת שנקראת מידת העפר לכן תיקנו לנו גם בסוף תפילת שמונה עשרה לבקש מהקדוש ברוך הוא ונפשי כעפר לכל תהיה זה הבחינה של העפר מהי מה, מה המידה הרוחנית של העפר זה הכנעה והתבטלות וקבלת עול לקבל, לקבל מלכות למעשה צריך לדעת כולנו נכנעים כולנו מקבלים עול וכולנו מקבלים איזשהו מרות עלינו רק השאלה לאיזה כיוון אנחנו מפנים את, ה, את כל כוח העפר שבתוכנו יש בקדושה, האפר שבקדושה זה למעשה זה <coughs> כמה שאדם זוכה להבין ולהרגיש בתוכו שבאמת הוא חייב לקבל, להתחבר, לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא ולמה הוא חייב? למה הוא חייב? כי כל החיות, השמחה, השפע, כל מה שיש לי זה רק מהקדוש ברוך הוא אז אם הוא נותן לי את הכל אני צריך להתבטל אליו כי הוא נותן לי את הכל אז אני צריך לקבל את המלכות שלו וגם מוטבע בנפש האדם התכונה והרצון להתבטל למי שנותן שפע זה בני אדם מתבטלים אדם דוגמה בפשטות מעולמנו אם ברגע יבוא אלינו בן אדם וייתן לנו מיליון שקל לבן אדם שאין לו כסף ייתן לו מיליון שקל מיד יתעורר בלב האדם הרצון להתבטל אל זה שנותן לי את המיליון שקל למה? כי הוא נתן לי זה, זה, זה נקרא מידת העפר שבתוכנו זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, עיקר הבירור זה פה, זה במידת האפר. התיקון, זה נקרא האפר שבקדושה. אפר דקדושה זה, עיקר התיקון של אפר דקדושה זה, שנזכה להרגיש, להבין ולהתבונן בנקודה הזאת, שבאמת אין עוד מלבדו, וכל החיות, וכל העושר, כל השמחה, כל השפע שיש לנו, זה הכל ממנו. ומכמה שזה הכל ממנו נכיר נכיר ב, שנכיר בזה נרגיש אליו אהבה ורצון להתבטל אליו מתוך המקום שאנחנו בעצם הנבראים שלו והוא בחר בנו מכל העמים אז זה נקודה זה נקרא נקודת האפר שבקדושה אבל זה לעומת זה עשה אלוקים וכל דבר שיש בקדושה יש בצד השני לכן יש גם עפר שבטומאה מה זה העפר שבטומאה עפר שבטומאה זה שיש ب... הקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה נתן כוח ליצר הרע גם להשפיע לנו השפעות ואז שאנחנו מקבלים את ההשפעות ממנו מיד מתעורר בתוכנו הרצון להתבטל אליו וצריך לדעת שזה עמוק עמוק בנפש האדם להתבטל אליו אם לדוגמה עכשיו שמעתי ככה ש... נדמה לי שאפילו הודיעו על זה בתקשורת אני לא יודע אבל שמעתי את זה מפה לאוזן שעכשיו לפני כמה ימים הגיע מאוסטריה עוגת קצפת שאף אחד לא אכל עוגת קצפת כזאת מבריאת העולם זה כולם מעידים על זה אה, אין לא ראתה זולתך לא אלוקים סלע לעוגה הזאת עכשיו כל עוד האדם לא יטעם מהעוגה הזאת אז העוגה הזאת קיימת אז בסדר גם זה שיודעים שיש כבר כזה עוגה זה כבר מתחיל להיות בעייתי אבל מתחיל, הבעיה מתחילה להיות מאוד מאוד חזקה שפעם אחת האדם יטעם מהעוגה הזאת כי מה יקרה ברגע שהאדם יטעם מהעוגה ברגע שהאדם יטע מהעוגה הזאת וירגיש תענוג עצום עצום בתוך הנפש שלו מהעוגה אתם יודעים מה יקרה? הוא יחפש את הקונדיטוטו את אותו אחד אופה קונדיטוטו איך זה נקרא קונדיטוטו? קונדיטוטו זה שעשה את העוגה הזאתי הוא יחפש אותו למה הוא יחפש אותו? כדי להשתחוות לו הוא יגיד לו אתה אתה אין אתה אין עוד מלבדך אין לא ראתה זולתך זה לא ראיתי עוד אף פעם אין עוד מלבד הקונדטור הטוטור הזה <laughs> האופה הזה אין, אין, אין עוד אחד כמוך בעולם מה, מה המהות של הדבר מה המהות של הדבר המהות העמוקה של הדבר הרצון בנפש להתבטל ברגע ש... למי אדם רוצה ממישהו מקבל שפע ועיקר השפע שאנחנו מקבלים בעולם הזה מהו מה, מה עיקר השפע תענוג לא נברא אדם אלא להתענג ברגע שאדם מקבל תענוג ממקום מסוים הוא מוכן לעשות עבודות ולרוץ ואם צריך להקריב קורבנות נקריב קורבנות אם צריך לא לישון בלילות ולעבוד במסירות נפש נעבוד במסירות נפש ובלבד שייתן לי את התענוג הזה מתחילים להתבטל אליו פה צריך לדעת נקודה מאוד עמוקה באמת כל התענוגים שיש בעולם זה אך ורק אור אלוקי ואין אין יוצא, אין, אין יוצא מן הכלל אלא שהקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה השאיל זה, זה מתנה על מנת להחזיר זה רק, זה רק בדרך של שאלה נתן הסטרא אחא כוחות אורות <laughs> כוחות של תענוג והם לוקחים את זה הם נותנים לנו את זה שזה של הקדוש ברוך הוא ופה בעצם זה המהות של הסטרא אחא שבא ומשקרת אותנו ואומרת לה, לנו אתם יודעים מי נתן לכם את התענוג אני רגע רגע אבל אין, אין עוד מלבדו זה שמעת אולי באיזה שיעור של ברסלב, ברסלב אתה לא יודע הם מעופפים הם דמיונים קצת יש להם ריבוי אור זה אני אומר לך אני נתתי לך את התענוג הזה מה, מה, על מה אתה מדבר הנה אתה לא רואה הלכה למעשה בוא תפנה אליי בוא, תח... בוא, בוא למאפייה שלי לחנות עוגות שלי בוא לשם ובוא תראה ותלך לבית כנסת בוא תראה והבית כנסת תקבל את העוגות האלה ואצלי אתה תקבל אותן ואם אין לך כסף אני אלווה אש... לך ת... ת... בסדר נראה כבר נסתדר רק בוא תקבל את העוגות האלה זה בחינם, יש, יש מבצעים בחינם, מחלקים את העוגות האלה בחינם. בא הבעל המאפייה ואומר, תדע לך, תדע לך שאף אחד מבריאת העולם וקודם בריאת העולם היה הווה ויהיה אני היחידי שנותן לך את התענוג הזה. ואז, ואז האדם מתחיל בעצם להיכנע ולהתבטל אל המציאות שנותנת לו את התענוג, וזה נקרא תענוג דסית רעך. כשהמהות של התענוג באמת זה אלוקות, זה הכל אלוקות. אבל היצר רע, אותו תענוג שהושאל ליצר הרע, בא היצר הרע ואומר אני נותן לך את התענוג הזה. לכן אומר הזוהר הקדוש בפרשת קדושים, שפעם אחת רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו הלכו ברחובו של עיר, ככה אומר הזוהר הקדוש, וראו נשים יפות. מה אמר להם רבי שמעון? הזהיר אותם, עורר אותם. מה אומר להם? מה היינו מצפים שהוא יגיד להם? אם הוא, מה, על מה הוא רוצה עכשיו להזהיר אותם? שמירת עיניים. אז מה היה צריך להגיד להם? ולא טטו, בפשטות. אבל הזוהר אומר לא, מה אמר להם רבי שמעון בר יוחאי? אל תפנו אל האלילים. תבינו שאתם נותנים פה משמעות לדבר הזאת נפרדת, זה עבודה זרה. זה, וברגע שאדם נופל בתאוות העולם הזה, בפרט בעניין של העוגות שבאו מאוסטריה, שבימים שבא, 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 האחרונים הם הגיעו באוסטריה, בפרט בנקודה הזאתי, אדם יתחיל לעשות עבודות לסמ"ך זה הכל עבודות, הוא לא יישן בלילות, הוא ימסור את הנפש, זה, זה סדרי עבודה, אנחנו לא רוצים לגלות עבודות של היצר הרע, של הס"מ, זה כבר דיני עבודה זרה הדבר הזה. אחד הדברים, נגיד רק דבר אחד, אבל למשל שאדם עומד 25 דקות מול המראה, זה כבר עבודה, זה סטרה אחא. למה אתה עומד מול המראה? מה יש לך 25 דקות? טוב, אתה רוצה לראות את עצמך? בסדר, תסתכל, שלוש דקות, מה יש לך מעבר לשלוש דקות? זה כבר המדמה. המדם כבר רואה, מתגלגל בתוך הגלגלים של המוח איך אני נראה ואיך אני אעשה רושם ואיך אני אשפיע וכל מה הוא, מה הוא רוצה בעצם הוא רוצה לקבל את התענוג של ההוגה הזאת שהגיעה מאוסטריה זו הוגה שלא הייתה כזאת אז הוא רוצה את התענוג הזה ואז האדם מפתח בתוכו את העפר קליפה, זה נקרא עפר דטומה הבחינה הזאת שמיד האדם מקבל כוחות רצונות להתבטל אל סמך מהם אומר הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון אתה בחטא אדם הראשון אדם הראשון התחבר הוא התחבר עם כוחות הטומאה לא משנה כרגע למה זה היה זה, זה מהלך שלם איך זה קרה כל המהלך הזה זה עניין שלם איך זה קרה אבל הלכה למעשה הוא התחבר עם כוחות הטומאה הוא גם הוא גם הלך והתבונן במציאות הסטרה אחת שהוא לא היה צריך לעשות את זה בפשטות, בפשט, הוא לא היה צריך להסתכל על זה, לאחר מכן הוא אכל דבר שאסור לו לאכול, והדבר השלישי, כתוב בזוהר הקדוש, במדרשים, בגמרא, בהרבה מקומות, הוא בעל, הוא בעל חווה, ביה אסורה, לא, לא לפני הזמן, היא לא הייתה עדיין מוכנה, לא היה עדיין הזמן שזה, שזה יהיה הדבר הזה, שימו לב, סקרנות, אכילה וביה אסורה. מישהו מכיר קצת את המושגים האלה? למרות שבדור שלנו ברוך השם אין כאלה דברים, זה לא... אנחנו רק מדברים מה שהיה בהיסטוריה לפני בערך 200 שנה היו כאלה דברים בעולם היום זה ברוך השם זה התבטל כבר זהו אין כבר את הכוחות האלה ברוך השם אף אחד אין תאוות לא יודעים מה זה בכלל זה, אנחנו עכשיו לא יודעים היסטוריה לא, לא דברים שבעובר זה כבר התבטל מן העולם הדברים האלה אז כשאדם כשזה נדבק באדם כשאדם מתחבר עם המקום הזה צריך לדעת אנחנו מתחילים האדם נמצא במציאות שהוא פשוט עובד מידת האפר זה מידת ההתבטלות אז הוא עובד אז הוא עובד את, ה, את הכוחות האלה את אותו בעל מאפייה אותו בעל חנות עוגות הוא מתחיל לעבוד אותו בעבודות מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אראה ככה אתה רוצה שיהיה לי קצת כסף כדי שאני אקבל ממך ואני אעשה את הכל אני מוסר את הנפש עכשיו אני עושה מסירות נפש בשבילך אתה אתה את האלוקים שלי זה המהות של העבודה זרה שיש כוחות לתת תענוגים בעולם הזה שאדם מתמכר אליהם אז זה נקרא עפר זה עפר דתומה העבודה שלנו זה לזכות להיות בבחינת עפר דקדושה מה זה עפר דקדושה? שבאמת מה שיש לקדוש ברוך הוא לתת לנו זה לא קצת יותר מהסטרה אחת זה פי אין סוף מהסטרה אחת זה אין, אין בכלל מה להשוות בין זה לבין זה רק מה? בשביל הבחירה ובשביל הניסיון יש על זה הסתרה יש על זה קושי והתמודדות היום אם אדם עדיין זכה למרות שאמרנו קודם בבדיחותא שבדור שלנו כבר לא מכירים את זה אז לצערנו הרב אין מי שלא מכיר את זה בדור שלנו לצערנו הרב מכיר את זה ב... בהיכרות קרובה צמודה לאורך זמן לאורך, לאורך ימים חבר, כל אחד התחבר בהתחברויות שלו היום המציאות שבתוכנו יש ערבוב יש עפר דקדושה כי ברוך השם יש לנו יראת שמיים ואנחנו מאמינים שבאמת הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכל אבל העניין הוא שיש לנו גם אפר דקליפה יש לנו גם את הרצונות להתבטל לצד, לצד הסטרה אחה מה, מה אנחנו יכולים לעשות בזה באמת מה, עכשיו זה המציאות מה אנחנו יכולים לעשות בתוך המציאות הזאת צריך לדעת יש שתי נקודות נקודה ראשונה של עבודה זה בחינה של עבודה יותר זה עבודה חשובה אבל היא עבודה חיצונית זה שאדם עושה גדרים וסייגים לפי יכולתו כל אחד לפי יכולתו גדרים וסייגים הכוונה עולה ברחוב שומר את העיניים שומר את המחשבה שומר את הדיבור עושה גדרים וסייגים על המעשים שלא יביאו אותו למציאות שיום אחד הוא יתנפל על שלוש עוגות שבה הוא קצפת מאוסטריה וכבר לא יודע איפה הוא נמצא משתדלים לעשות גדרים וסייגים אבל לפי האמת לפי האמת זה ברגע שאדם כבר טעם את הטעם של הטומאה אז זה באמת כוח עצום בתוך נפש האדם שאדם כבר קשור ומחובר וממילא ה, ה, המציאות תהיה שממילא הוא יתעורר אל זה ירצה לא ירצה הוא יתעורר היום אני מכיר לפחות מיליון אנשים שהיו מוכנים לתת את כל הכסף שיש בעולם ולוותר על כל הזהב שבעולם רק תעזבו אותי מזה שאדם אומר אני רוצה להתפטר מזה אבל אנחנו רואים שזה לא הולך לא, לא, לא בקלות מתפטרים מהדבר הזה ואז צריך לדעת מה העבודה שזה בכל אופן מתעורר וזה מתעורר זה וזה בא אלינו אפילו אם אדם יש לו ברוך השם שלושה חודשים של יישוב הדעת שמה זה גם זה נדיר בדור שלנו אבל הגזמנו הפרזנו שלושה חודשים של יישוב הדעת אתה לא יודע מחר בבוקר מה יהיה hey, תדע לך אתה יכול לפתוח את העיניים מחר בבוקר, בע, בעין הזאת אתה תראה דולרים, יורו יורדים ורק תחשוב על ממון, בעין הזאת תראה עוגות קצפת יורדות, רק תחשוב על עוגות קצפת וכל היום תלך ושיוויתי עוגת קצפת ודולרים מול העיניים שלי. ויש אנשים שאמרו לי שלושה ארבעה ימים הם לא רואים שום דבר הם רק רואים עוגות קצפת וכסף ועוד קצת גאווה ועוד קצת כעסי והקפדות והשם ירחם <laughs> איפה אדם נמצא. זה גיהנום אנשים כל אחד שיש לו טיפה דעת אומר אני מוכן לוותר על זה אל תיתן לי מיליארד דולר, אם מגיע לי מיליארד דולר קח את כל המיליארד דולר קח ממני כבר את השיגעונות האלה, אבל אנחנו רואים שזה לא הולך, הקדוש ברוך הוא לא, לא, לא כך מנהיג אותנו, אלא זה עובר עלינו, עובר עלינו בירורים ומלחמות וניסיונות, אז אנחנו בבחינה החיצונית אנחנו משתדלים לעשות גדרים וסייגים שזה זה חשוב מאוד, זה מועיל מאוד אבל זה לא פותר את הבעיה, הבעיה עדיין נשארת וקיימת ופה בא רבנו וגילה לנו את הנקודה השנייה. מה זה הנקודה השנייה? הנקודה השנייה זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. להגיד לקדוש ברוך הוא, לבקש ממנו ולהתחנן ולדבר איתו, ופעם בריקודים ופעם בקפיצות ופעם לעמוד על הראש, ו... לא משנה איך, רק צריך לדעת את כוח הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. לא לעזוב את הנקודה הזאת. <laughs> רבנו כותב בספר, הוא כותב את זה בהרבה מקומות אבל בשיחות הרן, הוא אומר תדע לך שאם אתה תזכה לא לעזוב את כוח התפילה, הדיבור עם, הש... עם השם, זה לא רק שלא יהיה טענה עליך, על מה שעובר עליך, אלא עתידים כל העוונות להתהפך לזכויות. מה הכוח להפוך את העוונות לזכויות, שלא נעזוב את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה שיחה ג' בשיחות הר"ן, שיחה נוראית מאוד השיחה הזאת, שיחה קצרה, אבל רבנו אומר שם דברים נוראים מאוד, כי באמת, רבנו אומר, זה הלשון, נגיד את הלשון שרבנו אומר שם. ודע שבעוונות ישראל יש סטרי נסתרות, סודות בעוונות ישראל. מישהו שמע פעם סודות? מישהו פעם למד קבלה על עוונות? יש יש קבלה על עולם האצילות בקדושה, עולם הבריאה, ההיכלות. מישהו פעם למד קבלה על עוונות? <laughs> טוב, הצדיקים שבדור שלנו, לא התכוונתי על הצדיקים שבדור שלנו, התכוונתי... <laughs> אז הבן אומר ויש בעוונות ישראל סטרי נסתרות ויש עניין ככה הבן אומר ויש עניין שהכל יתהפך לטובה והעוונות הופכים להיות אה, זכויות אז אוקיי יש בזה סודות יש פה איזשהו עניין בהנהגה של הקדוש ברוך הוא שאנחנו קשה לנו להבין ולהשיג על מה ולמה אם אדם לא רוצה על מה ולמה כופים עליו הרבה פעמים כופים עליו דוחפים אותו דוחפים אותו לך למקום הזה, לך לפאב, לך תשב שם, ועכשיו דיבר איתי איזה יהודי, הוא אומר מה זה, מה, מה קדוש, ה, הוא ברור השם, אני מכיר אותו, הוא, אדם עם יראת שמיים, הוא לומד תורה, הוא אומר לפעמים הקדוש ברוך הוא תופס אותי פה בצווארון, שם אותי באיזה פאב, מה אני, מה אני צריך לעשות שם? אז יש כזה דבר, יש כזה דרך של הנהגה, אומר רבנו אל תעזוב את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, וזה אם נזכה לדעת את הנקודה הזאת, זה יכניע את כל כוחות הסטרא אחא, שזה הכל, כל הבחינה הזאת, זה המגדל בבל, מגדל בבל זה המהות של האפר קליפה, האפר דטומה, זה להביא את העולם להתבטלות, זה השאיפה שלהם, להביא את העולם להתבטלות אל כוחות היצר הרע, זה באמת, זה מלחמה עצומה ונוראית, אבל עם כל זה צריך לדעת שברגע שאנחנו מקושרים עם הצדיק, הצדיק מגלה לנו כאלה עצות, כאלה דרכים, ובאמת אם נפנים את זה ונדע את זה אומר רבנו בקל אדם יכול יפה, בהתחברות עם העצות בקל אדם יבטל את זה. למה בקל? זה לא קל, זה קשה. למה רבנו אומר בקל? הוא אומר שאתה תדבר עם השם ותדע שזה המהות וזה הדרך, אז הקדוש ברוך הוא יראה לך בעיניים ניסים, אתה תראה שברגע אחד הכל מתבטל. יש בסיפורי מעשיות, במעשה מחיגר, אז רבנו מספר שם מעשה, זה סיפור ארוך, רק פרט אחד אנחנו מספרים בסיפור, במעשה בחכם אחד, שהגיע עם בני משפחתו לגור במקום שהיה שם הרבה מזיקים וש"דים אז הוא ראה את זה ושם רק הסתובבו ש"דים מזיקים הוא לא התכוון על תל אביב זה לא מישהו אמר לי זה בתל אביב לא לא אמרתי לו לא, אל תגיד על ארץ ישראל לשדר אולי זה תאילנד שם בזה. אז, אז הוא הגיע לשם אז החכם ראה את זה מה הוא עשה עשה עיגול עשה עיגול ואמר לבני משפחתו בתוך העיגול אף אחד לא יכול להיכנס לעיגול זאת אומרת מי שנכנס לעיגול של רבנו אף אחד לא יכול להיכנס לתוך העיגול זה צריך לדעת רק צריך להקפיד להיות בעיגול של רבנו אז, ה, אז הרבנו שם מספר בסיפור באו כל המזיקים הש״דים ראו אותם אז קוראים מה הכעסו מה אתם באתם לפה הם אמרו להם מה באתם לפה החכם בכלל לא הייתה ישראל הזה להם, אז הם החליטו לפגוע בהם רצו לעיגול הגיעו לעיגול זר, נזרקו אחורנית אי אפשר להיכנס העיגול הזה ברגע שאדם נכנס לעיגול של רבנו הם לא יכולים להיכנס עפו אחורנית עד שבסוף, שבסוף ראו כך בא לשם המלך שלהם, אמר לו תגיד מי אתה? אמר לו אני יהודי, חכם. אמר לו מה, מה אתה עושה פה זה המקום שלנו. הוא אמר לו מי אמר לך שזה המקום שלך? מה אתה קבעת שזה המקום שלך? זה לא המקום שלך זה המקום שלנו. ככה חכם אמר לה המלך של הש"ד. אמר לו טוב אתה יכול להכניס אותי לתוך העיגול? אמר לו כן פתח לו את העיגול נכניס אותו פנימה. שאל אותו המלך של השדים ככה רבנו מספר. שאל אותו המלך של השדים אתה לא מפחד ממני? אמר לה החכם אמר לו לא אני לא מפחד ממך אז הוא התחיל להיות גדול, הם יכולים לעשות הצגות שהם גדולים, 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 הוא התחיל להיות גדול, איזה עשר מטר התנפח, כלו זה. אמר לו, המלח של השדים, אתה לא מפחד ממני? אמר לו, לא, אני לא מפחד ממך. ככה רבנו אומר, והלך והתבטל קצת, ובאו רוחות והרגו את כל השדלדים. זה, זה שיהודי יודע את הכוח של הדיבור עם השם, אז רבנו אומר, לא התבט... לא הת... אנחנו לא מתפללים הרבה לבטל אותם, אנחנו מתפללים הרבה על מלכות השם, על עולם האצילות, לא על עולם הקליפות. עולם הקליפות האדם ככה רבנו אומר קצת מתפלל וכבר מבטל אותם אז, אז המלך של השדים התבטל אליו הוא ראה ככה הרגו לו את כל השדים את כל הזה לא נשאר לבד בסוף אז עוד הוא התבטל אליו הוא נתן לו כל מיני מתנות שהוא, שהוא ידע אז זה כל, כל הכוח אנחנו לומדים מהסיפור הזה שתי דברים דבר אחד צריך להיכנס לעיגול של החכם מי שהיה בראש השנה באומא נכנס לעיגול של החכם מי שלא היה, היה שאחרי השיעור ילך הביתה ידליק נר לרבנו יגיד הרי אני מקשש את עצמי וייכנס לעיגול העיקר זה לקוון להיכנס לתוך העיגול של הצדיק והדבר השני זה לדעת את כוח, את כוח התפילה הקדוש ברוך הוא ברא נתן להם הרבה כוחות אבל צריך לדעת כמה שנתן להם כוחות הוא נתן להם גם דמיונות זה נקרא כוח המדמה זה נראה כאילו הם עוצמתיים זה נראה היום אם אדם מסתכל בעולם וואו איזה כל מי ששייך לסיטרה אחלה, לטומאה, לתאוות, לשיגונות, תשמע הוא שולט על העולם, זה, זה כל שליטת העולם. אבל צריך לדעת, אתם יודעים אחד המרכזים הגדולים שלהם, איפה נמצא? בעיר שנקראת לוס אנג'לס, יש שם רובע גדול שנקרא הוליווד, שם המפיקים עושים הפקות של, ה של ההצגות שלהם, הפקות גדולות מאוד, מיליארדים שם מסתובבים וכן הלאה, אבל צריך לדעת, בתפילה, יהודי עומד בשדה רבי <במן> בין כנסת אומר כמה דיבורים <בכל> עם הקדוש ברוך הוא מבטל את כל הכוח שלהם. צריך לדעת הכוח של התפילה שלנו זה הרבה הרבה יותר חזק מכל הזה. לכן לנו נשאר שליש ממגדל בבל זה מה שאומר המדרש. שליש אחד נשאר קיים למה נשאר קיים כדי שאנחנו נבטל אותו. הביטול זה זה לא מלחמה חזיתית אין לנו עם מי להילחם זה לא זה לא זאת הנקודה. הנקודה היא שנזכה לאפר דקדושה. דקדושה זה, שאדם זוכה לה, לה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא וגם אם יש בתוכנו ויש בתוכנו עפר דקליפה ואנחנו רוצים הרבה פעמים להתחבר ולקבל תענוגים מהסטרה מה, מה אחת כי, כי זה, זה נמצא בתוכנו וזה הבירור של הדור שלנו עם כל זה צריך לדעת שאם נזכה ההתקשרות עם הצדיק והדרך של התפילה צריך לדעת שעל ידי זה אנחנו מכניעים את כל העפר דקליפה ואז אנחנו זוכים באמת לבטל אותם כי כל הכוח שלהם בעולם, כל הכוח והמציאות שלהם בעולם זה בא ולובע אך ורק שיש עדיין, אנחנו יהודים שעדיין מתבטלים לסטרא אחא, מזה הם מקבלים את הכוח, לכן אנחנו בכלל לא צריכים להתייחס אליהם, לא, אין עניין ללכת לברר אותם, כל העניין הזה אומר רבי נתן מי מנה עפר יעקב כתוב מה זה מי מנע עפר יעקב זה בלעם זה בברכות של בלעם מה זה הכוונה מי מנע עפר יעקב אומר רבי נתן בליקותי הלכות הלכות ברכות השחר מי מנע מי יודע לשער ולהעריך את גודל לקראת פסיעות ישראל שהולכים להתבודדות אנחנו הולכים על העפר גם אם יש כביש זה על העפר זה נקרא על העפר לפחות אם אדם הולך לשדה שם זה ממש עפר הולך על העפר אז רבי נתן אומר מי יודע את גודל עד כמה זה פועל הדבר הזה ההליכה, ההליכה הזאת. אז כל העניין, זה כל העניין של מגדל בבל שנמשך מחטא הדם הראשון, שנמשך ממציאות האפר דקליפה בעולם, שזה כל העניין של הסוד של בקעת שנער, שם יש את הכוח של טומאה מאוד גדול, וכל הבירור זה איזה אפר אנחנו, עם איזה אפר, עם איזה בחינה של אפר אנחנו מתחברים, האם אנחנו מתחברים עם האפר דקדושה או עם האפר דה, דה קליפה, והאפר דה קדושה, הכוונה לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, לקיר שאין עוד מלבדו. אבל העבודה של, הרבה עבודה לנו, בדור שלנו יש, לעשות את זה גם שהאפר דה טומאה צועק בתוכנו. הכוונה גם שאדם בתוך תאוות, בתוך מידות, בתוך שיגעונות של העולם הזה, ברגע שאתה זוכר את זה, ברגע שאתה נזכר בזה, תצעק להשם גם מתוך המקום הזה. וזה תיקון מאוד גדול. התיקון שגם שאדם, מה, מה הכוונה הלכה למעשה? אז קודם סיפרנו על אותו יהודי שלפעמים הולך לפאב, אז הוא פעם שאל אותי, תגיד, מה אני אעשה, מה אני אעשה אם שיש לי כאלה שיגעונות? אמרתי לו, מה הבעיה? אמרתי לו, מה... אני לא מבין לך, מה השאלה שלך. מה זאת אומרת מה השאלה? אתה יודע שאני מאמין בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אהיה בפאב. אמרתי לו, תראה, קודם כל אני לא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה בפאב או לא יודע. אני לא, אני אין לי רוח הקודש לדעת. אבל אם הובילו אותך לשם, אז אני אגלה לך סוד. עכשיו אני אגיד לך משהו ברוח הקודש. תראה, בפאבים, אף אחד לא עושה אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה גם התבודדות בפאבים, ולכן הוא שלח אותך. לך תדבר איתו מתוך הפאב. אמר לי, איך אני אדבר איתו? אמרתי לו, תקנה בירה, תקנה בירה, ודבר עם הקדוש ברוך הוא. לא לכתחילה לעשות את זה. אנחנו לא אומרים עכשיו, לא מציב עכשיו לעשות שעה התבודדות בפאב. לא, זה לא זאת הכוונה. כשאדם כבר אנוס ממילא, כשאדם אנוס ממילא, מי אמר שאי אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, גם במציאות הזאת. וזה באמת מתקן את כל העפר דקליפה, ומחזיר אותו לעפר דקד זה, וזה התיקון של חטא אדם הראשון של, של מגדל בבל. לכן הקדוש ברוך הוא באמת שאמר לה, לאדם הראשון כי עפרת ואל עפרת שוב הוא הבטיח לו הבטחה גדולה מאוד. מה הוא הבטיח לו? הוא אמר לו אני מבטיח לך יעבור עליך ויעבור עליך הרבה הרבה, הרבה דברים אבל אל עפרת שוב. אל איזה עפרת שוב? אלא עפר דקדושה אתה תשוב. לכן גם יש בזה הרבה השלכות לדבר הזה. נראה עוד נקודה אחת ב, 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 בזה. ויש, שבשעה שקין, בשעה קין החליט להביא מנחה לקדוש ברוך הוא ושימו לב, שימו לב, איך, איך שהתורה מספרת לנו את זה, נדייק קצת בדברים, והאם מקצר ימים ייבא קין מפרי אדמה מנחה לשם והבל הביא גם הוא מבחורות צונו, המילה גם הוא, גם הסדר הפסוקים וגם המילה גם הוא מלמדת אותנו לימוד גדול מאוד מי שהתעורר להביא מנחה השם זה לא היה הבל, זה היה קין. אחרי שקין התעורר, גם הבל התעורר. זאת אומרת, הבל קיבל את כל ההתעוררות שלו מקין בעצם. אבל פה אנחנו רואים, ואל קין ואל מלכתו, ואישה, הכוונה קיבל, ואישה, זה ראשון שקיבל, השם אל הבל ואל מלכתו, קיבל את מנחת הבל, ואל קין ואל מלכתו לא שעה, לא קיבל את מנחת קין ואל מלכתו. אף על פי שהוא התעורר ראשון, עם כל זה הוא לא קיבל את זה. צריך להבין למה. מה, מה הוא עשה שהוא לא קיבל את זה? מה, מה, הרי הכתוב במפורש שקין התכוון להביא ויבא קין מפרי אדמה מנחה לשם. אז אדם מביא קורבן לשם, למה אני לא מקבל את זה הקדוש ברוך הוא? צריך להבין את זה, זה לא ברור. מה היה בהבל שהקדוש ברוך הוא כן קיבל ומה היה חסר בקין שבעצם הקדוש, לא, הקדוש ברוך הוא לא קיבל את מנחתו. זה, זה מאוד לא ברור הדבר הזה. מה קרה לקין בשעה שהוא ראה שהמנחה שלו לא התקבלה? מה קרה לו? אומר, התורה אומרת לנו ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו שימו לב כמה דברים קרו לקין התורה שמתארת לנו את מה שקרה לקין כמה דברים היא מתארת לנו לא דבר אחד שני דברים למה ואיחר לקין מאוד ואיחר הכוונה כעס מאוד קין כעס על זה למה אתה לא מקבל את, את המנחה שלי אבל בעקבות הכעס מה קרה ויפלו פניו זה עוד דבר זה שני דברים, בהתחלה ואיחר לקין זה הכעס, מיד אחרי זה ויפלו פניו. מה זה ויפלו פניו? מה הכוונה ויפלו פניו? אומרים המפרשים ויפלו פניו הכוונה נפל לעצבות. אומר בהתחלה הוא כעס, הכעס הוליד בתוכו עצבות. I לא רוצים אותי, לא אוהבים אותי, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותי, לא רוצה אותי, סגר לי את הדלת, אני רואה... עכשיו הקד... הקדוש ברוך הוא ראה שקין גם כועס וגם עצוב. בעיה זה לא מצב טוב גם כועס וגם עצוב עכשיו צריך לדעת לה, יש שאלה כמה זמן אחרי שאדם וחווה נבראו היה כל הסיפור הזה של קין והבל יש בחז"ל יש כמה דעות בזה אחד הדעות של חצי שנה שהם היו בני חצי שנה זה קרה כל זה אבל הם, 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 הם נולדו בקומה שלמה יש כאלה שאומרים יותר, אבל זה לא היה הרבה אחרי בריאת העולם כך או כך זה לא היה הרבה עכשיו קין קין בנפילה הוא גם כועס וגם עצוב בדרך כלל כשאדם בנפילה מה הוא צריך לעשות? ללכת לאיזה חבר טוב ללכת לרב ללכת לאיזה מישהו שיכול לחזק אותו לעודד אותו אבל אז עוד לא היה עוד לא, לא היה להם מי ללכת טוב תלך לאדם הראשון תלך לאבא שלך עם אבא שלו הוא לא יכול לדבר 130 שנה אפשר לדבר עם אבא שלו אדם הראשון נכנס למאה הגיחון מהגיחון עד למותניים עשה תשובה 130 שנה לא עד למותניים סליחה עד לצוואר 130 שנה עשה תשובה אין עם מי לדבר אדם הראשון שלא מדבר עם אף אחד הוא חוזר בתשובה קין מסכן אין לו עם מי לדבר הקדוש ברוך הוא ראה את זה אז אמר אם אין לקין מי לדבר אני אדבר איתו צריך לחזק אותו לעודד אותו מסכן עבר עליו מה שעבר עליו צריך לחוזק אותו מיד שהתורה אומרת לנו ואיחר לקין פניו מיד מה כתוב ויאמר השם אל קין למה חרה לך ולמה נפלו פניך הוא אומר לו מה קרה מה, מה זאת אומרת, אתה לא יודע מה קרה לו? אתה, אתה יודע מה קרה לו, אתה לא קיבלת את המנחה שלו. מה אתה שואל אותו למה נפלו חרא לך ולמה נפלו פניך? אתה יודע, אתה לא קיבלת את המנחה, הוא נפל לקטנות, צמצום. אבל מהרגע שהקדוש ברוך הוא אמר לו את זה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותו משהו פה. הוא אומר לו, בסדר, יש לך מניות, לא קיבלתי את המנחה שלך. בגלל שלא קיבלתי את המנחה שלך, מה אתה לוקח את זה כל כך, מה אתה לוקח את זה כל כך כבד? תסתכל על זה, תסתכל על זה בכלל בדרך אחרת. את לא צריך לא את הכעס ולא את העצבות, יש מצבים, אני לא מקבל את המנחה של בן אדם, אז מה? אז אני סוגר לו לפעמים דלתות, בשביל זה צריך ליפול לעצבות ולכעס? אוקיי, לא ליפול לכעס ועצבות, הקדוש ברוך הוא סגר לי את הדלת, אז לא ליפול לכעס ועצבות, אז מה כן לעשות? מיד הקדוש ברוך הוא אומר לו, מלמד אותו, הלא אם תיטיב סט. הוא מלמד אותו פעם מה כן, אבל לא אם תיטיב, אם, תלך, אני נותן לך עצה. תיטיב אז מיד תתנסה סט זה מלשון שתתנסה שואלים המפרשים חלק מהמפרשים תתנסה לאן תתנסה כוונה תה, תהיה גבוה תעלה לאן אומר על שיח הקדוש העמק דבר ועוד מפרשים אם אתה תיטיב אם אתה תיטיב תתנסה אתה תהיה יותר גבוה מאבל אתה יותר גבוה מאבל מה קרה זה לא קיבלתי, לא קיבלתי את המנחה שלך לא הלך לך טוב כבר חודש ימים לא הולך לך טוב בעבודת השם אתה פתאום מסתובב עם פנים מדוכאות לא אז תיטיב ואם תיטיב תדע לך אתה תעלה יותר גבוה מהצדיקים שאני כן מקבל את העבודה שלהם אז מה זה תיטיב? אז אם ככה מה זה תיטיב? אומרים המפרשים תסתכל על זה בעין טובה מה הכוונה בעין טובה? תסתכל אם לא קיבלתי את המנחה שלך ואני עכשיו סגרתי לך כמה דלתות ואני קצת מצמצם אותך ואתה קצת בהסתרה כנראה אני יודע מה אני עושה והכל לטובה והכל לטובה ואני עושה את זה הכל לטובתך הנצחית תסתכל על זה ככה תגיד לי תודה אבא אם סגרת לי כרגע את הדלת סימן שזה מה שאתה רוצה תודה רבה אני ממשיך להיות בשמחה אני אעבוד אותך אני אב... מה שאני יכול אני כרגע אעשה מה אני מצומצם בסדר אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא מצמצום מישהו אמר לי שאי הקד... אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא מצמצום, אתם שמעתם דעה כזאת? לדעתי זה, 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 זה הלכה של שקר, זה לא הלכה של אמת, אין פה זה כזה. אז זה מה שרבנו אומר, תורה רשפ"ב, קדוש ברוך הוא למד איתו על נקוטי מורן, תורה רשפ"ב, תסתכל בעין טובה עליי, על ההנהגה שלי, תסתכל בעין טובה על, על עצמך, סגרתי לך את הדלתות, לא קיבלתי את המנחה שלך, תדע לך, עכשיו תראו איזה לימוד נורא ואיום, על אם לא תיטיב, אם תסתכל בעין טובה על כל... על כל, ה, על כל המציאות הזאת מה יקרה אתה יותר גבוה מהאבל אתה תעלה יותר גבוה ממנו את, את המנחה שלא קיבלתי אני עוזר לו יש לו הולך לו בעבודת השם הוא תלמיד חכם הוא צדיק קם חצות קם בנץ כל יום ואתה בקושי בתשע בבוקר אתה בקושי יודע איפה אתה מתחיל להיזכר איך קוראים לך המוחיל של השם שלך מתחילים לרדת בתשע בבוקר אז אתה אומר אבל החבר שלי מה זה נכנס איתו לישיבה ביחד חזרתי איתו בתשובה ביחד אין בוקר שהוא לא מתפלל בנץ ואני בחמש דקות לפני זמן הקריאת שמע האחרון של זמינה זאת אני, אני איפשהו מתוך המיטה אני אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד לצאת ידי חובת קריאת שמע אומר, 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 אומר הקדוש ברוך הוא לקין קין אם תסתכל גם על זה בעין טובה אתה יותר גבוה מהחבר שלך שקם כל בוקר בנץ. למה? אומר ההלשיך הקדוש, על זה, על הפסוק הזה, אומר ההלשיך הקדוש, בגיוון שאדם שלא הולך לו טוב וסוגרים לו את זה, הוא נקרא, זה הגדר, זה העבודה שנקראת בעל תשובה. וזה שקיבלו את המנחה שלו, זה נקרא הבחינה של הצדיק, ובעל תשובה יותר גבוה מצדיק. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אז מה, אז אתה בעל תשובה? אה, אבל לא, אין לי כבוד בעולם הזה, ואתה יודע, אף אחד לא מעריך אותי. שקר, גם על זה תסתכל בעין טובה, גם זה שלא מעריכים אותך גם תסתכל בעין טובה, איזה עין טובה, שהקדוש ברוך הוא כל, כל כך אוהב אותך שהוא גם לא רוצה שתיפול לגאווה אז הוא צמצם אותך קצת, כל השיחה הזאת זה דבר נורא מאוד, הלא אם תיטיב סט, אם תסתכל בעין טובה ואם לא תיטיב, ואם אתה לא תסתכל על כל המציאות הזאת בעין טובה לפתח אתה תורבץ, וקייל לא קיבל את העצה הזאת של הקדוש ברוך הוא, הוא לא קיבל את זה והוא הלך מה קרה מיד אחרי זה הוא הרג את הבל ברגע שאדם ברגע שאדם לא מקבל את העצה הזאת באמת יש פה לימוד נורא מאוד שלמעשה הוא, הוא יסוד גדול מאוד בכל המציאות שלנו היום כמעט כולנו עובר עלינו על כל אחד עובר מה שעובר ברוך השם כמעט על כל אחד עובר הניסיון צריך לדעת רוב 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 הדברים באמת זה, זה משמיים מעבירים אותנו משמיים מה שמעבירים אותנו אם זה מה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו, אז מה, אז מה הוא רוצה מאיתנו? אז איפה הבחירה? איפה העבודה? זה מה שהתורה פה מגלת לנו. העבודה זה לא מה קורה איתך, אלא איך אתה מסתכל על מה שקורה איתך. ויש בזה עבודה עמוקה מאוד ופנימית מאוד להגיע למקום הזה לדעת עובר עליי. עובר מה שעובר עליי, אני לא יודע... אשתי כנראה חווה איתה בראבה, זה מישהו סיפר לי, שחווה את בראבה. אמרתי לו, מה, מה חווה? מה, מה לך חווה ולאשתך? מה, מה אתה רוצה עכשיו מחווה? אומרת, אתה יודע, כל היום היא, היא, היא משבחת אותי בלשון סגי נאור, וגם לפעמים היא גם מרביצה לי. אמרתי לו, בסדר, אז, מה, אז מה, מה אתה רוצה מחווה? איפה כתוב שחווה, מה, הרביצה לאדם הראשון? אומר לי, כן, תראה, בעל לטורים. בעל לטורים בפרשת בראשית, הקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון. אכלת מעץ הדעת? מה הוא אמר לו? האישה אשר נתת ממדי נתנה לי מן העץ ואוכל. שואל בעל הטורים קושייה, קושייה גדולה. היא נתנה לו לאכול מהעץ או מפרי העץ? תגיד, האישה אשר נתת נתנה לי מפרי העץ לאכול. אומר בעל הטורים, מכאן למדנו שחווה שאחרי שהיא אכלה היא קיבלה מוכין תגדלות כבר. כבר יודעת טוב ורע, מה עשתה? בעל הטורים אומר את זה. קרתה ענף מעץ הדעת, לקחה פרי בעל אדם הראשון קודם כל נתנה לו מכות לא דיברה איתו נתנה לו מכות אמרה לו עכשיו תאכל. אתה רואה הכל כבר מתחיל הפלא הגדול שכל הסיפור הזה היה ארבע שעות אחרי שהם נבראו שימו לב הקדוש ברוך הוא בריא את אדם וחווה גן עדן הכל טוב אתם רואים שיש פה הבעיות של שלום בית שלום בית זה המקרה הראשון בבריאה שאנחנו לומדים זה בני אדם זה בעיות של שלום בית יש לה כבר מכות מכות בגן עדן זה ככה אומר בעל הטורים אז אם מישהו מקבל מכות מאשתו שלא יתבלבל עכשיו יחשוב שהיא האישה הכי גרועה בעולם. עוד שחבל, היא שלחה לה איזה הערה כזאת, היא רוחנית. פה התורה מלמדת אותנו נקודה מאוד מאוד עמוקה. מה אומרת לנו התורה? יש מצב שהקדוש ברוך הוא באמת מעביר אותנו מה שמעביר אותנו. והניסיון והבחירה שלנו זה להסתכל איך אנחנו מסתכלים על, על הדבר שעובר עלינו, לא מה אנחנו עושים. לפעמים יש לנו ניסיון לעשות טוב וסור מרע, יש כזה ניסיון. אבל דווקא בדור שלנו יש הרבה פעמים את הבחינה הזאת, איך אנחנו מסתכלים על מה שעובר עלינו, וזה הלא אם תיטיב, ואם נסתכל בעין טובה. מה זה בעין טובה? השם, אני רוצה, באמת אני רוצה, אני בן מלך. כל יהודי צריך להגיד לקדוש ברוך הוא אני בן מלך. מה זה בן מלך? בנו של הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים. אתה בחרת לנו בין כל העמים אני רוצה להיות בתורה אני רוצה להיות בקדושה זה הגן עדן באמת זה, זה, באמת זה הגן עדן האמיתי אבל אם בינתיים אתה לא נותן לי את זה ואתה יודע שאני צריך לעבור מה שאני עובר אני מקבל את זה באהבה ובשמחה זה, הנקוד... זה נקרא הלא אם תיטיב ואם אדם ידע לקבל את זה באהבה ובשמחה את כל מה שעובר אליו זה, זה מה... אומר הקדוש ברוך הוא לקין תדע לך אתה באמת יותר גבוה מהאבל כל, כל העניין שלך זה עניין יותר גבוה אז זה זה הלימוד הראשון מכל הנושא הזה. אבל צריך פה לשאול שאלה. קין הביא לקדוש ברוך הוא, התעורר מעצמו לפני אבל. אבל למד ממנו. ופה אנחנו גם לומדים שבאמת קין יותר גבוה מאבל. שהוא התעורר ראשון להביא את המנחה לקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא לא קיבל באמת את המנחה של, של אבל? מה הסיבה ב, של קין? באמת למה הסיבה שהוא קיבל? לכן, לא צריך לדעת שקין ואבל היו נביאים. גם אנחנו רואים את זה מהתורה. אנחנו רואים במפורש הקדוש ברוך הוא מדבר עם קין כאשר ידבר איש עם אמרהו ואחר כך גם בהמשך ואל אחיך שומר אחי אנוכי הוא מדבר אליו כמו לחבר, מה אני יודע מה אתה רוצה ממני מה אני שמרתי עליו וכן הלאה שומר עליו הם היו במקום רוחני מאוד גבוה כשהם הביאו את הקורבנות היה להם כוונות מאוד מאוד לא פשוטות שימו לב מה קין הביא לקדוש ברוך הוא בתור קורבן בתורה מה כתוב? מפרי אדמה. כתוב בהרבה ספרים קדושים. הביא מפרי אדמה. פרי אדמה זה הרבה מלפפונים, עגבניות. מה, מה, מתוך פרי אדמה, מה הוא הביא? אז אומרים רמז לדבר, קורבן. קורבן, אם ניקח את האותיות של המילה קורבן ונמלא אותם. הכוונה, מה זה האות הראשונה בקורבן? קוף. אז נכתוב את זה קוף וף פ. זה נקרא למלא את האותיות. את זה במילוי. אחר כך יש לנו רש רש, רש, יו, שין, אה, בית, בית, יו, נון, נון, נון. אם ניקח את, את האותיות האחרונות באותיות של הקורבן אחרי שהם הילינו אז מה אנחנו נקבל? אפשר לבדוק את זה בבית, לראות את זה, פשטן. מה הוא הביא לקדוש ברוך הוא? פשטן. פשטן זה, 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 זה מגידולי אדמה נקרא דבר מכובד או לא? רש"י אומר לנו קודם לכן זה דבר מאוד מכובד היה זה היה דבר יקר ערך מאוד כל הצמר גפן ובגדים ולבושים ומשי עושים מהפשתן לכן זה דו, נקרא דבר עיקר ערך למה הקדוש ברוך הוא לא קיבל זה רק מקשק מחמיר את הקושייה אבל מה הביא אבל מה הביא מבחורות צונו מה זה הצון מה, מה נקרא צון כבשים בפשטות כבשים עיקר הצון זה כבשים יש אומנם גם עזים אבל העיקר זה, זה הכבשים מה, הגדל על ה, מה גדל על הכבשים צמר שימו לב צמר ופשתן התורה עשה לנו צמר ופשתן פה מתחיל הבירור בקורבנות של קין והבל, מתחיל הבירורים בכלל של, של צמר ופשתן. עכשיו ניתן, נ, נסביר קצת למה כוונת הדברים, מה העניין של הצמר והפשתן. כתוב בזוהר הקדוש ויותר בהרחבה, הרב נוהרי מסביר, צמר זה נקרא חסדים, כי כל דבר בעולמנו רומז על דברים רוחניים. צריך לדעת, אין דבר בעולם שלא רומז על דברים רוחניים. אז הצמר מרמז על החסדים, ואילו פשתן על מה הוא מרמז? על הגבורות. לכן צריך להיזהר מאוד, חסדים וגבורות צריך לדעת מאוד איך לשתף אותם ביחד, לכן אסור לעשות בגד מצמר ופשתן, זה השטנס, למה אסור לעשות? כי אתה מכניס בתוך הבגד, בתוך הבגדים שלך חסדים וגבורות, לא יכולה להיות פה התפוצצות, אתה לקחת שני דברים יותר מדי מנוגדים, צריך לדעת איך להביא אותם לקו האמצע, יש עבודה שנקראת עבודה של חסדים, יש עבודה שנקראת עבודה של גבורות, שקין הביא מפרי האדמה הוא כיוון לתקן את כל סוד וענף הגבורות שבעולם ואילו אבל כיוון כי לתקן את עניין החסדים אומר רבנו אריה קדוש תמיד תיקון החסדים יותר קל מתיקון הגבורות כל העניין של תיקון הגבורות מה זה נקרא תיקון הגבורות יש בזה הרבה הרבה מאוד פירושים ומשמעויות אמיתיים להסביר מה זה נקרא תיקון הגבורות אבל אחד מבחינות של תיקוני הגבורות אחת המשמעויות היותר עמוקות של תיקוני הגבורות זה נקרא לתקן את מצבי ההסתרה שכל הדורות עכשיו צריכים לעבור הסתרת פנים, מה זה הסתרת פנים? אדם נופל לאיסורים, חלילה, אדם נופל לקשיים, אדם נופל לתאוות, אדם נופל לעבירות, אדם, הקדוש ברוך הוא מסתלק ממנו, ויום אחד, ידיד שלי, יום אחד התעורר באיזה כפר בקולומביה, לקח איזה מנה שמה, והמנה הזאת, לא יודע איזה ניצוץ אלוקות הייתה שמה, בתוך המנה הזאת, שפתאום התחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא באיזה כפר בקולומביה, זה היה איזה חומר כזה, כנראה היה שם אלוקות, ניצוץ אלוקות, הוא הלך לברר שמה כל המציאות הזאת, כל המציאות של הסתרת פנים, שזה כל הקושי, זה נקרא, זה נקרא ענף הגבורות. מה יש לתקן בזה? אם יש מציאות של הסתרה, מה יש לתקן בדבר הזה? לזכות להתחבר עם הקדוש ברוך הוא גם מתוך מציאות ההסתרה. לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא גם במצבי ההסתרה הגדולים ביותר. זה נקרא תיקון ענף הגבורות. קין, שהוא הביא את הפשתן, הוא כיוון לתקן את ענף הגבורות עד ביאת משיח צדקנו. הייתה לו כוונה מאוד גבוהה, הוא רוצה לתקן את העולם. אבל הוא נכנס לעבודה כל כך עמוקה בעניין של הגבורות, מיד הקדוש ברוך הוא עשה לו את הניסיון הכי גדול של תיקון הגבורות. מה זה התיקון הכי, הכי גדול של, ה, של תיקון הגבורות? מה, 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 מה הניסיון הכי גדול בזה? שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, אני לא רוצה אותך. זה ההסתרה הכי גדולה. שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, אני לא רוצה אותך. הקדוש ברוך הוא אמר לך, אני לא רוצה אותך? תגיד לו, בסדר, אני ממתין, אני מחכה. לא עוזב אותך, לא יעזור לך, אני לא עוזב אותך. אתה, אתה, אתה אומר לי שאתה לא, שאתה לא רוצה אותי ואני אומר לך שאני לא יעזוב אותך. בוא נראה בסוף מי ינצח, אני או אתה. וזה הקדוש ברוך רוצה לשמוע. זה, איפה הם מצאנו מעין המקרה הזה? שימו לב. אצל משה רבנו? איפה אצל משה רבנו? אה, <laughs> יש מעין זה, נכון. אבל בצורה מאוד חדה ובולטת מצאנו את זה אצל אלישע בן נבויה אלישע בן נבויה שמע שובו בנים שובבים חוץ מאחר כל העולם יש לו תשובה לך כבר אין תשובה אמר לו אם ככה אז אני לפחות אהיה לעולם הזה אומרים כתוב בהרבה הרבה מקומות אם אלישע בן נבויה אמור באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אמר לו שובו בנים שובבים חוץ מאחר אם אלישע בן נבויה באותו רגע היה אומר לקדוש ברוך הוא מחילה גם אני חוזר בתשובה זהו לא, לא יעזור לך כלום אני חוזר בתשובה תגיד לי שאתה לא רוצה אותי אני רוצה אותך וזהו אני חוזר בתשובה אם הוא היה אומר את זה באותו רגע היה, היה מתקבל בתשובה שלמה כי כל הניסיון של הלישה בנבויה היה לא לקבל את הבת קולה הזאתי שובו בנים שאוהבים חוץ מאחר זה הקדוש ברוך הוא אמר לקין אתה נכנסת לעשות בירור של ההסתרות הנה עכשיו אני נותן לך את ההזדמנות לתקן עד הסוף אני לא מקבל את העבודה שלך לכן ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו הוא למעשה נפל בבירור ההסתרות למה נפלו פניך זה מה שקדוש ברוך הוא מיד מלמד אותו הלא אם תיטיב אם גם את זה תקבל את התחייה שלי גם תקבל בעין טובה הבאמת תתקן את הכל וקין לא, לא זכה לעשות את הנקודה הזאתי את הנקודה הזאת לא, לא זכה אומר לכן אומר רבנו הרי קדוש שכל הדורות מתקנים זה, אנחנו נקראים תיקונים ניצוצות של קין זה הרבה נוער הקדוש אומר, למשל כשאומרים מזמור לדוד בקבלת שבת לפני לך דודי, אז בכוונות כתוב לתקן ניצוצות קין והבל, אבל זה להגיד לקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך בכל מקרה, וקין להגיד לו אנחנו לא מתייאשים ממך בכל מקרה, צריך לכוון במזמור לדוד לכוון לזה, אנחנו לא עוזבים, לא, לא משנה מה יהיה אנחנו לא עוזבים אותך זה נקרא תיקון ניצוצות קין של הדור שלנו, זה מובא ברבנו אריק כותב את זה בכוונות של מזמור לדוד לפני קבלת שבת, למה, למה אז? כי אז היה כולם עולים, כל העולמות עולים, במזמור לדוד כל העולמות עולים, אז לכן צריך להגיד עכשיו לקדוש ברוך הוא אנחנו עולים אליך, נחזור ליום לי ראשון, מוצאי שבת, יהיה מוצאי שבת, יתחילו שוב פעם בלגן וזה, עכשיו אנחנו אומרים לך לא לעזוב אותך, זה התיקון של קין, זה היה התיקון של, של קין, לפני שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר הוא אמר איזה דבר נורא הוא אמר שקין רצה לתקן את כל ההסתרות אבל כמו שאנחנו יודעים הוא חזר בתשובה הוא תיקן הרבה כי הוא היה, הוא היה מאוד גבוה קין הוא מאוד מאוד גבוה נשמות שיצאו מקין זה נשמות מאוד גבוהות זה שמואל הנביא יצא מקין יתרו ית... מקין ויש עוד הרבה רבי עקיבא ועוד לכן רבי עקיבא שהוא תיקון הניצוצות של קין היה הרגו אותו במסריקות של ברזל מה הוא עשה שמע ישראל השם אלוקינו כן השם אחד הוא, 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 הוא קיבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה בהסתרה הזאת של ההריגה במסרקות של ברזל. אז, אז הרב אמר שהוא, הוא סיפר סיפור נורא אחר כך ראינו את הסיפור הזה מובא יש בזמן השואה היה תפקיד שנקרא זונדה קומנדור זה היה אחד הדברים הנוראים ביותר בשואה זה הזונדה קומנדור מה זה היה? זה היה תפקיד עבודה שהנאצים יימח שמם וזכרם נתנו ליהודים הרי במחנות ההשמדה הם אה, הכניסו את ה, לתאי הגזים אז יהודים מתו בתאי הגזים טוב מתו בתאי הגזים מה עושים איתם? לקחו אותם למשרפות לשרוף אותם אז הזונדה קומנדור זה היו יהודים אסירים במחנה של ההשמדה שהיו 17-18 שעות כל יום מעבירים גופות של יהודים מהתאי הגזים למשרפות מי שיכול בכלל להבין את הדבר הזה זה ממש להוריד את הגיהנום לעולם הזה אי אפשר לחשוב על דבר יותר נורא מזה שכל יום צריך 17-18 שעות לעסוק בכזה דבר נורא ואיום זה אי אפשר כמעט אי אפשר לה, לה, להבין את זה. אז יש ספר יש ספר שנקרא ואמונתך בלילות אני הכרתי את הבן של המחבר של הספר הזה קוראים לו הרב לב הוא היה זונדה קומנדור זה, זה פלא איך שהוא כותב על זה אני אמרתי זה רק שמה רואים בספר הזה שיהודי זה חלק אלוהקה מלמעל, הוא היה, אני לא זוכר, תקופה יחסית די ארוכה, כמדומני בין שנה וחצי לשנתיים זונדה קומנדו, כל יום 18 שעות להעביר גופות, זה, זה הדבר הכי מטורף שיכול להיות בעולם מבחינתנו, וזה איזה כוח יש ליהודי להסתכל על זה, ועוד להסתכל על זה כמה הוא לועג לנאצים הטיפשים, שזה, הוא, הוא עושה את זה והוא לועג לה, להם, הוא מסתכל על זה בעין של, של ציניות ואירוניה עליהם, אבל שם הוא מספר סיפור בספר ובמרותך בלוטו מספר את הסיפור הזה והרב סיפר את הסיפור הזה שיום אחד הם הצליחו להגניב תפ... זוג של תפילין ואז מה הם היו עושים הם היו מניחים את התפילין כל פעם היו עושים שאחד נשאר בתייגזים בת... בת במ... בין לבין המעבר מניח את התפילין והשאר מכסים עליו מעבירים וככה היו מעבירים את התפילין מאחד לאחד והיו מניחים את התפילין אז ה... יום אחד הנאצים אם אחש מה תפסו אותם עם התפילין. הנאצים אמרו להם, אמרו להם בתמיהה, אמרו להם גם פה, לא, גם פה אתם מקיימים את המצוות של הקדוש ברוך הוא? אמרו להם כן, גם פה אנחנו מקיימים את המצוות של הקדוש ברוך הוא. מרוב תדהמה אפילו הם לא הנישו אותם על הדבר הזה, הנאצים. לא, הם, הם, לא, הם לא יכלו להבין את זה. הרב אמר על הסיפור הזה, הרב, הרב ברלנד אמר על הסיפור הזה דבר נורא מאוד. הוא אמר הסיפור הזה של הזנדה קומנדו תיקן את מה שקין רצה לתקן. לקדש שם שמיים בהסתרות הכי גדולות ש שאפשר להעלות בכלל על הדעת. זה הבחינה, זה נקרא תיקון ענף, ענף הגבורות. לכן כל הנקודה שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את המלכה של קין, מן הסתם יש גם עוד, עוד סיבות ועוד עניינים שמובא. אבל נקודה מאוד מרכזית בכל המהלך הזה, זה שזה עצמו היה הניסיון של קין. אתה נכנס לתקן את העניין של הגבורות בעומק הדבר. אז אני מאמין אותך בניסיון של תיקון הגבורות לא מקבל את ה... לא מקבל את ה... כביכול לא מקבל את הקורבן שלך ואת זה תקבל בעין טובה תקבל את זה בטוב, בצורה חיובית וזה תתקן את ה... זה תיקון הגבורות אצלנו בתקופה שלנו בדור שלנו צריך לדעת שיש את זה הרבה מאוד הרבה הרבה מאוד אנחנו עוברים את זה הסתרות, בזיינות, צמצומים הנקודה, הנקודה שלומדים מהעניין של קין זה לדעת לא להתפעל מהדבר הזה. השם, זה צריך לדעת כלל. אין מציאות שהקדוש ברוך הוא לא אוהב יהודי. אם, אם פעם יש לאדם הרגשה, או שמישהו אמר לו, או שלחשו לו באוזן שלא אוהבים אותו, אז צריך לדעת, בסדר, אוקיי, שמעתי, עכשיו אני יודע שזה הסמ"מ אמר לי את זה. כי רק הוא טוען לנו את זה, שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו. אין כזה דבר, אין מציאות כזאתי. הקדוש ברוך הוא אמר, אני בורא את העולם, הולך להיות פה הרפתקאות, הולך להיות פה הפקות. הולו... של הוליוות גדולות מאוד בכל המאורעות של, של הבריאה אבל אני כבר קובע חוק אני לעולם לא עוזב יהודי ולעולם אני לא מפסיק לאהוב יהודי זה חוק בבריאה אי אפשר, לת... אי אפשר לה... מישהו רוצה לתקן את חוק המשיכה הוא רוצה שבכדור הארץ לא יהיה משיכה זה יעזור לו אם, אם יבוא היום איזה מישהו במדע ויגיד למדענים שמעו אני רוצה לתקן את חוק המשיכה שלא יהיה חוק משיכה רוצה לעשות אזור עיר אחת בלי חוק משיכה איך יסתכלו עליו? שוגה, איך אתה יכול לעשות את זה? אין מציאות כזאת, אותו דבר אנחנו צריכים להבין, מי שאומר את זה, זה הסמ"מ בעצמו. הוא בעצמו אומר ליהודי, לי הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך. וזה הבירור, זה נקרא הבירור של ענף הגבורות. עכשיו, לפני ביאת משיח צדקנו, עוברים הרבה מאוד את הבירור הזה. כי לפני הגאולה צריך לתקן את הכל, ענף קין, ענף אבל, לכן אנשים מסתובבים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי? צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, רוצה אותך. ואז למה אתה נראה איך שאתה נראה? חשבונות של הקדוש ברוך הוא. בסדר, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תראה איך שאתה נראה. זה, יש לו את החשבונות שלו. כשאנחנו יודעים את זה, כשאנחנו יודעים את הנקודה הזאת, צריך לדעת, זה התיקון הלא אינטיטיב סט. בזכות הדבר הזה, בזכות הדבר הזה, שנבין שהשם עושה איתנו טובות, ומה, או לא הולך לי. אז אני מקבל את זה באהבה, אני מקבל את זה בשמחה. זה ההתנשאות של הדור שלנו. כל התיקון של הדור שלנו זה בדבר הזה עכשיו יש מאיפה זה בא לחישות האלה פעם לפני כמה חודשים הזכרנו את הנקודה הזאת מי, מה השורש בעולם הזה זה הסמ"מ אבל ההתגלות שלו בעולם הזה איפה זה מתגלה הדבר הזה צריך לדעת אמרנו את זה כבר לפני כמה זמן שכל ההתגלות הזאת זה בוותיקן זה האפיפיור השחור לבן היום התאחד השחור עם הלבן מי שקצת בקי במאורעות זה, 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 זה שני סוגי אפיפיור שהתאחדו באחד זה משיח בן יוסף משיח בן דוד זה, זה כבר הצדיק האמת כלול בתרבש יחיד אז זה לעומת לא זה עשה בקליפה יש היום אפיפיור כלול משני הקליפות ביחד כל הנקודה זה נמשך משם עכשיו למה אנחנו, למה אנחנו אומרים לשון הרע עליהם זה אולי, אולי, אולי זה לא אמיתי אבל תשימו אם נתבונן כל המהות של הנצרות מה זה כל המהות של הנצרות? הקדוש ברוך הוא התייאש מעם ישראל הם לא אומרים שהקדוש ברוך הוא לא נתן לנו תורה הם מסכימים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה אלא הטענה שלהם הוא ניסה לעבוד איתכם איזה אלף חמש מאות שנה בית ראשון בית שני נביאים צדיקים ניסה לעבוד איתכם אתם בלאגניסטים אתם כל הזמן עושים לו בלאגן מה הוא עשה התייאש ממכם בחר בנו והיא קראת איתנו ברית חדשה לכן הספר שלה נקרא ברית חדשה, שתראה צריך לדעת, זה הלחישות האלה, את זה צריך לברר בעולם. לבוא לשדה, להגיד לקדוש ברוך הוא, שמעתי, הוא לחש לי במשך כמה שנים, כל יום הוא היה לוחש לי שהתייאשת ממני, שאתה לא אוהב אותי, עכשיו אני יודע זה שקר גמור. אתה כן אוהב אותי למרות שאני נראה כמו שאני נראה, אבל אני יהודי, אז יהודי איך שלא יהיה, איך שלא יהיה יהודי הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. לסיום, לספר סיפור, קצת יותר מלפני שנה קצת סיפרנו את הסיפור הזה אבל אני, מדי פעם בפעם אני והבעל הסיפור מתחזקים בסיפור הזה. יש לי ידיד טוב שהוא טיפוס הוא עוסק הרבה בבירורה הוא עוסק הרבה בבירורה גבוהות ואם הוא לא היה חזק הייתי מרביץ לו אבל הוא יותר חזק ממני לפחות אני מוכיח אותו כל פעם שהוא עצוב אני אומר לו לא רוצה לדבר איתך לא רוצה להיות חבר שלך לא רוצה להכיר אותך הוא אומר לי למה מה קרה אמרתי לו תראה מה אתה עצוב זה בבדיחותא ככה יש, באמת אנחנו ככה מחליפים מילים לפני בערך שנה וחצי הוא בא ומספר לי סיפור הוא שכן, היה שכן שלי הוא בא ומספר לי סיפור הוא אומר לי תראה בעבר שלו היה גר בחוץ לארץ הוא אומר חבר שלי מחוץ לארץ מארצות הברית בא לבקר אותי אמרתי לו טוב ברוך השם נו מה, מה הבעיה הוא אומר תשמע האדם הזה שבא לבקר אותי אם אני אגיד לו מילה אחת של אמונה מצווה קדוש ברוך הוא זה כאילו שגירשתי אותו, הוא לא מסוגל לשמוע שום דבר באוזן. הרגע שאני אומר לו דבר אחד, הוא קם והולך. אז עכשיו רגע שאני אדבר איתו, אז אני כאילו מגרש אותו. אז אמרתי לו, טוב אל תדבר איתו, אמרתי זה סתם, אני, אני יודע, אני מכיר את הידיד שלי, הוא לא מסוגל עשר דקות לא לדבר על הקדוש ברוך הוא, הוא הכי, הכי בעייתי בכדור הארץ, אבל כל עשר דקות הוא חייב להזכיר את הקדוש ברוך הוא, אחרת הוא נהיה עצבני. אז אמרתי לו, אז אל תדבר איתו, אמר לי, אתה, אמר לי, אני יודע שאתה צוחק עליי, אני יכול לא לדבר על הקדוש ברוך הוא? מה, מה אני אד הוא יבוא יישב איתי שעה וחצי על מה אני אדבר איתו? נדבר איתו על מה? על הפוליטיקה? על טראמפ? על הגידול החסה בשטחים? על מה אני אדבר איתו שעה וחצי? איך אפשר לא להזכיר את הקדוש ברוך הוא שעה וחצי? אמרתי לו אתה צודק באמת זה בעיה? אגיד לך העצה היחידה שיש לפני שהוא מגיע לך תגיד תיקון הכללי חמש דקות התבודדות תגיד השם תעזור לי בסדר הוא קיבל את העצה הזאתי הוא בא אליו ורק שנזכיר הבן אדם הזה הוא מנהל מנהל כמה מועדונים מהגדולים ביותר והיוקרתיים ביותר במיאמי ביץ' ויש זמנים שמרשים מש... מש... ליהודים להיכנס לשם הכל זה גויים גויים גויות והוא יכול מכפר עוון איך החבר שלי אמר לי זה הגן עדן של הגיהנום המקום הזה שבו הוא נמצא היהודי הזה הוא בא אליו באמת אחרי רבע שעה הידיד שלי ואני מכיר אותו הוא טיפוס עצבני קצת הוא תוסס הוא כולו דמים הוא כולו גבורות אחרי רב השער הוא הרגיש עצבים איזה... ואז בזכות שהוא התפלל קודם לכן פתאום נפל לו רעיון זה הזיז את הראש הצידה ככה גם היו עוד אנשים הוא אמר לקדוש ברוך הוא אני לא יודע מה לדבר עם היהודי הזה אבל אתה בטח יודע מה אפשר לדבר עם היהודי הזה תן לי ת, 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 תעביר דרכי מה צריך לדבר עם היהודי הזה איך שהוא גמר את זה הוא פנה אליו הוא אמר לי אני התחלתי שיחה איתו אמרתי לו פשוט הקדוש ברוך הוא הביא לי את השיחה הזאת זה לא אני באמת לא הייתי הוא פונה ליהודי הזה הוא אומר לו, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הוא אומר, הידיד שלו, מרוב אלם, עכשיו איפה אתה נחת עליי על הדבר הזה? מה הוא אומר לו? מה הוא אומר לו? מה הוא מחזיר לו? הוא אומר לו, זה לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. שימו לב, אם אתה כזה לא מאמין, מה אתה צריך להגיד? אין כזה דבר בכלל, אין את הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה. אין כזה דבר. אבל הוא לא אומר לו את זה. שימו לב, לא סתם אנחנו אומרים, יהודים זה מאמינים בני מאמינים. מה, מה הוא אומר לו? זה לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אותי, ככה הוא אומר לו. אז הוא אומר לו, למה, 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 למה אתה אומר את זה? הוא אומר לו, את, אתה, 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 אתה אומר לי למה אני אומר את זה? אתה יודע איך אני חי. אתה יודע שאני חי כל החיים שלי עם גויים וגויות והשם מרחם, יהודי בן ארבעים לא נשוי ומנהל מועדונים, אז אפשר כבר להבין איפה הוא נמצא, בשיא הקליפה של העולם. אז הוא אומר לו, אתה, ככה הוא אמר לו, אתה שואל אותי למה לא אוהב אותי? אתה יודע איך אני חי. מה הקדוש ברוך הוא אוהב אחד שחי ככה? הוא אומר לו כן. הקדוש ברוך הוא אוהב יהודי שחי ככה, הוא אומר תגיד לי איך זה, זה הגיוני? הוא אומר לו, מה אתם יודעים מה הוא לימד אותו? לימד אותו קבלה, לימד אותו עכשיו את כל הסודות של בירור ניצוצות בין הקליפות שלמה המלך חטא הדם הראשון נוח ירד כל הירידות של כל הדורות והכל זה הקדוש ברוך הוא שלח הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא שלח אותך לעשות בירורים במקומות הכי קשים בניצוצות ההוא מרוב אלם, מרוב אלם, ישב פשוט והקשיב לו, ישב והקשיב לו הדבר הזה עכשיו הידיד שלי מאוד מבחין בהרגשות של בני אדם, הוא אומר כל איזה עשרה דקות הוא עוצר אותי, מסיט את השיחה לשאלה הזאתי, שאני אגיד לו עוד פעם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, כל עשרה דקות הוא מעביר את זה. הסיפור היה שדיברו שנדיב... <coughs> קרוב לשעתיים, הלך, זה היה יום חמישי בערב, ביום שני היה לו כרטיס חזרה לחוץ לארץ, הוא דחה בשבועיים וחצי את החזרה שלו ל... זה מביקור אחד, הוא היה אמור לבוא אליו לביקור של שעה, שעה וחצי, הוא היה אצלו עוד או שלוש או ארבע פעמים, שכל הזמן הוא בא ומדבר איתו, יושבים ולומדים סוגיות, שלמה המלך, אלף נשים, בירורים, בני הקליפות, ניצוצות, הכל הסביר ניצוצ, לו את כל העץ חיים, שאר הכוונות, לימד את, את היהודי הזה. אחרי שעה וחצי הוא נסע, היהודי הזה נסע לחוץ לארץ, הוא בא וסיפר לי את כל זה, אמרתי לו, אמר לי, תצמיח, עכשיו מה, מה יהיה איתו? הוא חוזר למועדונים במיאמיביץ', אמרתי לידיד אתה זרת הזרעים, עכשיו יש גנן, יש את הגנני, יש את הקדוש ברוך הוא, בוא נראה מה הוא יעשה עם הזרעים האלה, ואני, ואנחנו לא יודעים מה קורה עם היהודי הזה, שנה עברה, לפני ארבעה חמישה חודשים, הבן אדם הזה נוחת בבית של הידיד שלי, תשמע, אני מספר לכם שם סיפור שככה בדיוק הפרטים שלו, הוא עזב קודם כל, הוא עזב את ניאורק כסה עלייה לארץ, סגר את כל העבודה שלו, שהיה מרוויח, כמה הוא אמר לי? 25-30 אלף דולר בחודש הבן אדם הזה, סגר את כל העבודה שלו, היא הגיעה לארץ לגור בארץ לא רק זה הוא חוזר בתשובה כבר היה אצל כמה רבנים וכמה צדיקים בארץ חוזר בתשובה היהודי הזה חוזר בתשובה אם נתבונן זה לימוד זה, זה ממש לימוד שלם הסיפור הזה מה קרה אני רוצה להגיד לכם הבן אדם הזה איך אמר לי ידיד שלי זה אחד האנשים הכי רחוקים מהתורה מהקדושה שיש בכדור הארץ זה מסתבר אחר כך יסתבר שבכלל ההורים שלו האבא שלו הוא ניצול שואה ועם התמרמרות מאוד גדולה אסור היה להזכיר את המילה, מילה תורה בבית היה איסור חמור, הוא היה יכול לקבל מכות בתור ילד אם הוא היה מזכיר רק את המילה תורה, גדל אצל גויים קיבל חינוך גויים בבית אסור להזכיר יהדות אסור להזכיר שום דבר של אמונה, ההורים שלו ניתקו אותו את הקשר הם חיים ניתקו אותו את הקשר אה, בגלל, ה בגלל הדבר הזה, הבן אדם מה קרה מה עורר לו את הנקודה הזאתי שימו לב, בן אדם חי בשיא הקליפות, אז נראה לנו שהתאוות מושכות אותו לסטרה אחת, או לעמידות, לא יודע, פיתויים, אבל כשמתגלה הרובד העמוק באדם, מה מתברר שבעצם הוא רחוק? למה הוא לא, הוא, לא, הוא לא מתעורר? כי הוא בטוח שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו. ברגע שהתברר לו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, עם כל המציאות שלו, מזה עצמו הוא קבל כזה כוח, כזה התנוצצות, כזה אור אלוקי, הוא יכול לשבור דברים הכי הכי, ההתמכרויות הכי קשות בעולם, שזה, שזה, הידי שלי סיפר לי איפה הוא בדיוק הוא חי, זה ממש לחיות בגן עדל של הגיהנום, בדברים הכי נוראים, יש את התאוות הכי גדולות בעולם, איך שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, לשבור את כל זה, לעשות עלייה לארץ ולחזור בתשובה, מאיפה זה, מאיפה הוא קיבל את כל הכוח הזה? כשהיהודי הזה קיבל, זה היה החסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתו. שקיבל את ההבנה וההסכמה בלב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, עם כל המקום שבו אני נמצא. מכאן הוא קיבל את הכוחות הכי נוראים בעולם. לכן יהודי זה נשמה אלוקית, זה אין סוף. הכוח שיש ליהודי זה אין סוף. רק מה? צריך להתחבר עם המקום הזה, וההתחברות עם המקום הזה, שאנחנו נדע שמי שלוחש ומחליש אותנו, בצד השמאלי של המוח זה הנחש, זה האפיפיור הזה שיושב שם שחור לבן שהתקלל מכל כוחות הטומאה וכל היום לוחש אצלנו במוח ואומר לנו הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך הוא מאוכזב ממך אכזבת אותו ברגע שאדם יברר את זה יהיה רצון שנזכה לזה רק שתי הודעות קצרות דבר ראשון בעזרת השם אני אומר בלי נדר אבל שבוע הבא השיעור יתחיל בעשר ו... נכון אנחנו אומרים את זה בתור ברסלב שלא מתייאשים לא לא אמרנו בלי נדר בלי נדר נעשה מה שנוכל נעשה את ההשתדלות שהשיעור יתחיל בעשר דבר שני אנחנו רוצים להגיד משהו בחסד השם מי שזכה להיות ליועצת בירושלים בחג סוכות בפרט ביועצת של רבנו ובקופות השניות ברוך השם ראינו שם דברים מאוד מיוחדים מאוד עצי דופן ביועצת של רבנו היה שם הערכה בערך בין 15 ל-20 אלף איש אבל השמחה והקדושה זה באמת היה דבר מאוד מאוד uh, שנים אני לא זוכר כזה מה? בסוכה של הרב זה היה בסוכה של הרב בסוכה עצמה היה מקום לבין ל-5 אלף איש לא 5 אלף עם העזרת נשים זה 5 אלף איש אבל מה שהיה מסביב זה נסגרו רחובות פשוט לא פשוט סגרו רחובות מרוב העומס שהיה אבל אבל זה לא, לא רק העניין של המספר, זה הקדושה והשמחה שהייתה שם, זה היה דבר, אני אומר, שנים שלא ראיתי, לא זכור לי עם, בכלל איזה דבר. וברוך השם, אין, אין ספק, הרב אני לא יודע מה הוא תיקן, אני לא, אני לא יודע, תיקן את ירושלים, תיקן את ארץ ישראל, אולי את כדור הארץ, לשמחת תורה, אתם יודעים איפה הוא עשה הקפות, הלך לזה, בלילה הלך לכותל המערבי, עשו הקפות בכותל המערבי, פתאום יצא והלך לכותל, אלפיים איש הלכו איתו. אבל אז תקנו, אז תקנו, הוא אמר שם עכשיו מורידים את בית המקדש, ככה הוא אמר בכותל, אבל בשמחת תורה בבוקר הלך לרחוב יפו בירושלים, מי שיודע מה זה רחוב יפו זה די, די דומה, מקביל לדיסינגוף של תל אביב, זה רחוב יפו שם, זה מרכז כל הפעילויות וזה, הלך ל, ל, לאזורים חילוניים, עשה שם הקפות עם אלפיים איש ופתאום באמצע ההקפות הוא הלך לשם עשה כמה הקפות סביב הבית משפט, המשטרה, העירייה של ירושלים. אני מקווה שזה לא נראה אותם שוקים באדמה. אני רוצה לספר שהחילונים, כל אלה שהיו, יצאו מגדרם מרוב שמחה. ברור שהם, אף אחד לא בא לעשות להם ברחובות הקפות. זה ב-12 בצהריים. אז הרב עשה שם הקפות. אבל בעיקר אנחנו רוצים לספר שלמעשה אמרתי לנתן ברבר שאנחנו רואים את זה כזכות גדולה אבל עושה את כל הפעילות של כל החג הסוכה שהיה הרבה דברים בזה זה למעשה הקייל תהרוג עשו את זה וזה הייתה נתן פשוט קפץ למים סוערים בדבר הזה קפץ למים סוערים מבחינת הקבלה אני מתכוון לצעת העומס הכספי זה היה מאוד מאוד יקר הייתה סוכה שרק רק, רק לבנות את השלט של הסוכה זה היה יותר מ-100 אלף שקל הייתה סוכה, סגרו את הרחוב החומה השלישית. פשוט העירייה הסכימה לסגור רחוב שלם ב...זה, בירושלים, והסוכה הייתה לכל אורך הרחוב. ו... אבל היו שם עוד הרבה הרבה מאוד דברים. אז עכשיו, נתן ביקש מהרב, מיד בזה, בצאת החג, הוא ביקש מהרב את האתרוג שלו ואת הערבות של ההושנות. זה מובא הרבה בספרים זה כתוב בירושלמי באחידה אין ספור ספרים כתוב שהסגולה של האתרוג ושל הערבות בכלל ארבעת המינים בפרט של האתרוג ושל הערבות של ארבעת המינים זה סגולות מאוד מאוד גדולות זה, זה כל הספרים הקדושים כותבים את זה לכן בשביל לכסות את כל ההוצאות של החג ממחר מתחילים יש לנו כמות מוגבלת כמות מוגבלת של אתרוג של ריבת אתרוג שנעשה מהאתרוג של הרב וערבות ערבות מהערבות שהרב עשה בהן חביתת הערבה שזה הערשנות נקרא הערשנות שמובא שיש בהם הרבה הרבה סגולות בדברים האלה ממחר מתחילים למכור את זה ב...אפשר להתקדם אנחנו מקווים אם יישאר עד שבוע הבא אנחנו נביא את זה לפה אבל לא, לא בטוח שזה יישאר עד שבוע הבא אנחנו נקווה שיישאר אז בכל אופן מי שרוצה שיתקשר לעמותה אפשר לקנות, זה לא, זה לא יקר, זה יש את הריבת אתרוגים של הרב ויש את הערבות, בערבות יש עלה, עלה בתוך ניילונית, זה, זה ידוע, רבנו כותב את זה בספר המידות, שזה סגולה לשמירה ונגד פחדים ונגד חרדות, זה העלה של הערבה וגם יש את המים שבישלו את הערבות זה... הרבה הרבה ספרים קדושים כותבים את זה, מסוגל מאוד להיריון קל, לידה קלה ופקידת עקרות, לשתות את המים. מדוע דווקא המים של הערבה, ערבה גימטריה זרע, לכן זה מסוגל לפקידת עקרות ולשמירה. עכשיו זה לא, זה לא יקר, כל הדברים האלה זה לא, לא מוכרים את זה במחיר מאוד גבוה, ולכן מי שרוצה, מי שרוצה את כל הדברים האלה שיתקשר מחר, אני, אני מעריך שזה די מהר ייגמר, כי אין לנו, לא יכולים לעשות מזה כמות אינסופית. מהדבר הזה. אז זו ההודעה השנייה ובעלות השם בשבוע הבא אם יצא השם בעשר